חברים, מודיעים לי באוזניה שאנחנו רוצים להתחיל, אז בבקשה תנו לערן לדבר. כן, מי מודיע לך באוזניה? הקולות שבראש. הקולות שבראש. פרגל. אוקיי, אז מי שרוצה להגיד לנו מה קרה פעם קודמת. האם הקודמות, אחרי שנכנסנו אל מבוך הקריסטל, החלטנו לפנות שמאלה. שם מצאנו ברקס קטן מלא בחיילים. לאחר שיחה קצרה עם החיילים שם, הגענו להסכמה שהם ילוו אותנו, כך שלא נפגע בדברים שלהם, בדרך אל הקומה מטה, ואנחנו נרד ולא נעשה כלום ונקשיב להוראות שלהם. עכשיו, קרה הדבר הבא. באמצע הדרך, ליד בור ענק מלא בערפל ש... על פי דעת הקוסמים שלנו, דומה מאוד למיסטי סטפ. הופיע על דרקון קטן, אחד המפקדים שלהם, החליט להמם את רוב חברי הקבוצה, חוץ מטוואד הגמד ושיר והטלף שלה, מלודי, והורה לחיילים להתחיל לתקוף אותנו. בשלב זה התחלנו להילחם חזרה, ולאחר שחיסלנו את רוב החיילים, הדרקון והבוס שלו החליטו לברוח, התחלנו לעקוב אחרי אחד החייל הבודד שהשארנו בחיים כדי לראות לאיפה הוא בורח. זיהינו את האזור ואמרנו, טוב, יאללה, היה יום טוב, בוא נלך לישון. מצאנו מיטות נחמדות, ריכזנו את המיטות בברקס, שמנו טייני הט נחמד, הלכנו לישון. רגנר המשיך בחקירה שלו, אברוס שצריך לשנות את השם תצוגה שלו, המשיך לכתוב קסמים, וכך גם הקוסם הנחמד שחילצנו ואברוס הביא לו ספר קסמים ישן שהוא כבר למד ממנו כדי שיתחיל לכתוב בצד השני קסמים משלו. אם הוא רוצה הוא יכול כנראה ללמוד מהקסמים של אברוס, אם אברוס ירצה לתת לו איזה קסם ללמוד וחומרים שהוא ישלם לנו אחר כך. ספציפי אברוס יכול לתת לו. רגע, זה הכל? בגדול כן, שהיה, נכון, נכון, גם מצאנו קיר נחמד שהיה מוזר שרגנר, אם אני זוכר נכון, זיהה אותו בתור אביזר לסקריינג. ושהיא אמרה, טוב, נו כבר בוא נשתמש בזה, והחליטה להשתמש, וראתה, והקיר המוזר הפך למין חלון ממנו רואים סוג של יצור מזוקן בזרועות מנון, משהו כמו איליטיד, רק חזק יותר, נראה בעל יכולות קסם רציניות. שנייה. ששוב הקוסמים הנפלאים שלנו זיהו אותו בתור יצור רציני ומסוכן, שנראה כאילו הביט בנו חזרה לפני שנגמר השידור. ואז הלכנו לישון. שכחתי את החלק הזה. קיבלתי עליו אינספיריישן ושכחתי. זהו, הלכתם לישון, קמתם למחרת, רעיון טוב, אני אפתח את הלוח שנה שיהיה לי. ו-we'll press play. אז נחתם שם, ואז הלכתם לכיוון איפה שלקחו אתכם לפני שהכל הבלגן התחיל. מצאתם דלת נעולה, וכשבאתם לעקוף אותה אז מצאתם עוד חדר עם כזה חור גדול מלא בערפל, וה נטיף, הגבישי הגדול שמעל הבור הזה פתאום מלא בעשן בפנים. העשן נתחלף לצבע כתום אדום, and that was a fireball. נכון, שכחתי את זה. רק לפני שאני שולח אתכם לשם, בואו נזכור את ה-achievement שיש להשיג. חדר ההרג, האסיר, קסקס דרקון. מאוד דרמטי, מאוד דרמטי. נשמע כמו רשימת ספרים בפנטזיה בספרייה. כן. עכשיו אני רוצה את כל החברה האלה לקלוא, כן. To roll initiative. גלגלתי גבוה הפעם, 5. כן, אבל אתה רוצה שהוא יפעל אחריך ולא בתורו ביוזמה. כן, את מלודי דרך אגב כן שמת באינישיטיב משום מה. את מי? מלודי. אה. מלודי בינתיים יושבת על קביל בתור סונאר להתריע ממשהו ולשמור עליו בטוח. למה יש לי דיסאדוונטג'
על... עוד לך advantage, לא disadvantage אמור להיות. לא, זה disadvantage רשום, יש לי. איפה אתה רואה? רשום, keep low. ואני גם רואה בגלגולים שהיה לי 19 ו-10 וזה לקח את ה-10. אני לא רואה את הגלגול שלך. סיים את הגלגול. יש לך ריאקשן שהוא שואל אותך להשתמש בו? רגע, שנייה, זה היה לפני 5 ימים הגלגול הזה. יופי, זה היה סטלף, שחר, סטלף. הנה, זה אדוונטג' שאתה רואה. נכון, זה היה סטלף. בגלל זה הרבה יותר גבוה ממני. כן, כי זה מה שהאדוונטג' מביא לך. לקחת את ה-8 ולא את ה-1. רואה, זה גאוני. אז, ראשון. דבר ראשון, ראשון היה זה. שעשה... פיירבול, לא? כן. נחליש קצת את זה. תהרוג את מלודי! אמרת כבר איפה הוא פגע? וזה לא היה במלודי וקוויל, אם אני זוכר נכון? אמרתי רק בכיוון כללי לכיוונכם. ניסיון נחמד אליו. רגע, אבל היא 10 פיט באוויר! יש! אני אוהב משולשים. ערן, משולשים. רול סייבס. יור. סייב. דק סייב. או, רבע נזק. נורא. חסר לי את של מלודי. למה? תקשיב, זה המרכז, נכון? בסדר, בסדר. היא באוויר. זה עדיין בקצה שלה, זה מה אתה אפילו במיוחד שזה באוויר? היא באוויר, 10 פיט באוויר, מה אתה רוצה? אז אברוס אבזורבס פייר דמג' אין, איפה הלחש שלי? נכון, גם לי יש את הלחש הזה. אני צריך שמלודי תגלגל. הבנתי, רגע, שנייה, מלודי צריכה לגלגל, הבנתי אותך. סייב. ארבע נזק? חמש, לא. אני רק מחזיר את החיים שלה, כי אמרנו שהיא לא שם. מה היה הנזק של הפיירבול? 24. כן, אז... אוקיי, אז אני חוטף 6. אז שיר ואברוס יכולים להחזיר לעצמם 6 גם. זה כבר הוריד? כן, ברגע שכולנו גלגלנו. שכחתי שהחזרת את זה לפעולה, אני זוכר שהיה בעיניים. לא, רגע, הוא כבר מתחשב בדמג' רזיסטנס של רגנר, אתה לא צריך לעשות את זה עדנית. כן, לא, לרגנר יש... כן, כי אנחנו הפענו לחש בשביל זה. זה למה אנחנו היינו צריכים לעשות ידנית. אז רגע, אני מנסה להבין למה יש לי 104 מתוך 113. זה כאילו... כאילו 9 נזק. נפצעת לפני? אני לא חושב, זה רק התחיל היום, לא? לא משנה. נתמודד. רגע, כמה אמור להיות לך? סך הכל אמור להיות לי 113. אבל לא, זה בסדר. זאת, אני חושב שחטפת מכה קטנה ממשהו. יש מצב. טוב, יאללה. אוקיי. האם אנחנו מזהים את הדבר שעשה בום? זה כרגע עדיין עטוף בערפל. מישהו צריך להיכנס קרוב כדי לראות את זה. זה הגיע מהרפל. אתה יכול לעשות אפקט של פוג אולי באזור? רק בלי לצפוק את המפה? אני קודם רוצה לכבות את הפיירבול שהיה אמור לכבות כבר. זה מולטיפול פיירבול, זה... כן, דבר ראשון, אנפאוז. אתה רוצה פוג קלאוד באמת? לא, אני רוצה לראות פוג, כן. אני רוצה לדעת איפה האזור הספציפי של הערפל שלי, שם ראינו את זה בערך יוצא. במרכז מעל החור. אתה לא יודע מאיפה בדיוק בערפל. ברשותך, רגע. אתה אומר משהו כזה? כן. אלעם, איך אתה יודע שאם קליה יצא מכאן, מאיפה הוא הגיע? אם הוא הגיע מכאן? כי רואים משהו קטן אדום מתחיל ממקום מסוים ועושה פס לפי התיאור של ערן. זה למה שאלתי. אוקיי. שור. עכשיו, אם יש לך פיירבולט, אתה יכול להחזיר למקום. טוב, שחר זה מושג מה... או פליימסטרייק, שחר. נכון. אני אתרחק כדי שנהיה מפוזרים. מה?
It's always a good idea. דודג' כרגע אני מושג את מתקפים ומה קורה אז. תמיד יכולה לשאול אם אבריל יכולה להניח מאיפה הכדור יצא ולנסות לזרוק למקום שם את הפטיש. אני יכולה להניח מאיפה הכדור יצא. רק אומר, יש פה למעלה אויב. אנחנו יודעים שהשומר הזה נמצא איפשהו למעלה, אז עדיף לך כבר להתקרב למעלה. אני חושב שראיתם איפה זה מגיע. ראינו, אז תדעת על איפה לזרוק. כן. אוקיי. אז אני אזרוק לכיוון הכללי. כן מביא לך חיסרון אם את לא עושה רקלס. כן, אני חושב שזה... מה הטווח של הפרור? נכון, השאלה היא אם הוא רואה אותה. אם הוא הטיל פיירבול כנראה שכן. יכול להיות שהוא הטיל על פי שמיעה, הוא צריך לראות לאיפה הוא עושה פיירבול, צדק. אני בטוח שאתה רואה, צריך לראות. האמת שאני לא בטוח בעצם. אבל אם זה you can see? נראה שזה... זה בטווח ה-60? אני צריכה להתקרב עוד קצת? בואי נראה. צריכה להתקרב עוד קצת. זה בגובה. אוקיי. So, bonus action. Rage ותוקפת ברקס. בוא נראה אם זה יצליח. Give me a roll. Cool. תזכרו שעשית... אוקיי, זה יותר מדי חזק. כן. תזכרו שעשיתם בינתיים 16 נזק לגביש. אוקיי. כן, אז אתם רואים את אבריל ככה מתקדמת כזה, אולי אפילו כמו מטילת כידון כזה, פומפ, והפטיש אף. קראנץ', אתם רואים סדק קטן בגביש וקצת מערפל מתחיל לזלוג החוצה. קצת יש לך עוד מתקפה, נכון? תוסיפו לזה 19 נזק. 35. אז גם זה כזה, הפטיש פוגע, סודק קצת את הגביש שלך, הוא כזה קראנץ' ואז הושט. ואבריל כזה תופס אותו בסיבוב והוא ממש עכשיו סדק לגמרי את הדבר הזה. תורסוואד. תורסוואד, מה יש לו לעשות בטווח? הוא ככה מזדקה על כולם, אנחנו יורים בכבישים עכשיו? אוקיי. יש אויב מאחורינו. הוא כן כזה, פשוט לוקח את הפטיש שלו, מחליק אותו ללולאה גדולה לידו, שולף את הקשת הארוכה שלו, והוא יעשה את זה. נכון, הוא עושה את זה פעמיים. פעמיים? שלוש פעמיים. שלוש. עוד אחד. 36 עוד 5 41 לא, סליחה, לא 5 אז סך הכל עוד 2 אתה רוצה לומר? לא, רק 2, רק 1 רק תוסיף, רק את האחד הראשון, השני לא פוגע, לא חודר. אוקיי, סבבה. השלישי כן חודר. אז 42, חשבתי לרגע על damage resistance. לא. אז ככה מסתכל עליכם, אני לא חושב שזה עושה הרבה, אבל בסדר. אוקיי. כיף. טוב. אברוס יזוז. פה. פשוטי שנתפזר קצת קבוצה. יש פה אויב. סתם שתדעו. זה לא נראה כאילו יבחין בנו שיר אומר אליך, הוא פשוט... כן, אתם רואים, דבר שני, שיר רואה אחד, אברוס רואה אחר. אתם רואים שני גלמים גדולים עשויים קריסטל,
והם נראה שהם מרוכזים איפשהו במרכז החדר, אבל הם לא עושים שום דבר מיוחד. אוקיי. ומבחינת הטלות, אין לי שום דבר מעניין, which is great. איירבולט? אין לי. סאמן קאפס? סאמן וואט? סאמן קאפס. אין לי. כן, יש רעש נהדר בחוץ. אני עוד שנייה אסגור וזה יהיה בסדר. משהו עם הטאק רול שהוא קאנטריפ. כן, לא, אין לי. אני אברוס אתחיל לעשות סווינג בלייד ויעשה דודג' אקשן וזהו. בלייד סונג ודודג' אקשן. אוקיי. זה באמת לא המקום בשבילי. אתה מעביר את אותו? כן, שנייה, אני בדיוק. אוקיי, שאלות רגע. מה בדיוק היה בקריסטל, לא הבנתי? זה קריסטל שירה עלינו כדור אש. יכול להיות שזה איזשהו סוג של מערכת הגנה אוטומטית, אנחנו לא יודעים. ואנחנו מנסים לנטרל את זה על ידי הדרך הבטוחה, שזה לשבור את זה. הבנתי, וזה הקריסטל? איפה שהוא כאן? לא, במרכז שם, כן. בינתיים כולם כיוונו לכאן, אז אני מניח שכן. אוקיי, אני הולך לנסות משהו. נראה אם זה ישפיע. I will cast Dawn. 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 Okay. Light of Dawn shines down on location you specify within range. 30 foot radius, 40 foot high cylinder of bright light. The light is sunlight. Each creature in it must make a constitution saving throw, taking 4d10 radiant damage on a fail save, or half as much on a successful one. Huh. You're within 60 feet, you can move it. Okay. בוא נראה איך זה באמת משפיע על הדבר הזה. נראה לי שחר צריך לסרק למשחקים של גריטי ריאליזם. למה? מה הדבר הראשון שעושים שנתפגשים בקריסטל קטן? לחש רמה 5, דון. קריסטל מפחיד, הוא ירה עלינו פיירבול. אחר לא חוסך בקסמים. תזכרו לא להפוך לאבן לידו. תוסיף 18 נזק. עוד 18 נזק, יפה. אתה רוצה לדעת כמה אנחנו? כן. 60 בדיוק. אוקיי. I will end my turn. לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה לוודא משהו. יותר שמח אם היית מטיל את הלחש הזה על הגלמים. אבל אתה יכול להזיז אותו בתורך. מטיל את הלחש על הגלמים? כן, אנחנו נצטרך להיפטר מהם, וזה לחש רציני, אבל לפחות הוא מחזיק דקה. זה יכול בתורו להזיז את הקלוס. אמרת זה דברים, אני חושב שתכוונת לפיירבול או משהו. לא, לא. אני מחכה שתעבירו את התור אליי. אוקיי. אני מחכה מישהו סודי שמשחק לפניי. כן, המישהו הסודי הזה שמשחק לפניך, צריך להיות לו שם, למרות שאני לא יודעים אותו. הוא לא סתם. כל וילן יש שם. למרות שיש לו, השם שנזרק לו הוא מאוד משעשע. נתנו לו את הפריפיקס סורינג, כי הוא באוויר, רגע, קלו נמצא בתוך הדון. כן. כן, רצחת לי את קלו. כן, אני חושב שזה לא משנה מה, הוא מת. קלו, הרגת את קלו. Well, someone had to. חייב לי 20 גולד. תבקש מאבריל, היא... לא, רגנר חייב 20 גולד. אני לא אחראית עליך. אני חושב שמה שהדבר הזה יעשה זה... ביי,
בייק, לא, היית חבר נאמן. רגנר ישלם 20 גולד. רגנר ישלם על זה, בזהב. הוא ישלם על זה, כן. 10 גולד ו-10 גולד מס קוסם בכיר שצריך להטיל את הקסם הזה. גם כסף על הטלת הלחש הוא צריך לשלם. אם עושים בנישמנט לאברוס, נעלם מהנצח, נכון? סיכמנו את זה. אם אתה מתרכז במשך דקה, כן. בהצלחה בלשמור ריכוז במשך דקה עם מי שנמצא מסביבך. יש לי די סיכוי גבוה לשמור על ריכוז. את הוורמייג'? רגע, למה לא... רגע, חבר רגנר, אחרי זה היה זה... וורמייג' ופלוס 10 לקון. עכשיו תורשיר. עכשיו תורשיר. יופי, אני מבין ששיר לא הבחינה בשום דבר, יוצא בגדר הרגיל. נופ. היא תגיד למלודי להתרחק טיפה ולהמשיך להיות סונר, ותגיד למלודי לא... ותגיד, קווי, ללכת אחריה. מדי תהיה פה, כדי שתוכל גם לראות פה. אנחנו רוצים שקווי לשרוד. כן. יופי. זה... ומלודי כמובן תעשה דודג' בתור אקשן, כי היא רוצה להישאר בחיים. כן. שיר שתשא... תזוז ל... לפה. כן, היא תיקח, היא תעמוד כזה מאחורי הקריסטלים שיהיה משהו שיחסה עליה. אני לא רואה שם כלום, ערן. יש שם דלת? זו רק דלת, זה לא באמת קיים. איפה הזה שלי? יש דלת. Just making sure you know. השיר מכוונת שם למרכז ועושה עם החרב שלה עושה פום 80 נזק? 80 נזק Still alive? מה שקורה זה ש... רגע, אתה צריך להגדיר מראש לאן אתה יורד כל שלושת הדברים. תראה את כולם, היא לא רוצה... אין לה טווח לשום דבר אחר שהיא רואה, נכון? היא לא מזהה שום דבר. לא. אז... שיר יורה כזה צ'ום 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 והגביש מתנפץ לרסיסים לענן של השן שלאט לאט ככה יורד למטה אבל מהר יותר יורד מה שנראה כמו עוד כזה גיס נחמד שהוא פשוט ככה יורד צונח לכיוון ה... רצפה, אין רצפה, רק גלימות שלו מתנפנפות ולשנייה נראה כאילו הוא מעיט, הוא מסתכל לכיוון שיר ו... אז שיר אומרת לו, כי יש עליה טונקס, היי, אנחנו עדיין רק רוצים לרדת למטה ובינתיים אנחנו רק מותקפים על ידיכם אחרי שהחיילים הסכימו להביא אותנו, אתה רוצה לדבר? ורגע? זה פרי אקשן לדבר אתה לא יודעת שאני נשאר מתן אחרי שבזבזתי דון? אתה, זה לא השוותנו שאתה מבזבז דון נגד קריסטל. קריסטל! הוא ככה מסתכל על השיר, והזמן מעט לשנייה, ואז אתם רואים ככה סוג של חיוך נבזי על הפנים, והוא מביט לשנייה לאיזושהי נקודה הצידה, ו... פומפ! זה קרה בסוף תור של שיר שהוא הופיע ויצא, או באמצע התור שלה? אחרי שהאלדריץ' בלאס נורו. אוקיי, אז שיר, אתה מוכן לדבר? הוא מגיב איכשהו? לשיר עדיין יש טאנז, נכון? כן. אתה מוכן לדבר כל מיני לכם? הוא שולף את הלונג סורד שלו. הבנתי. וזה אומר... צריך להגן על המדגרה בכל אמצעי אפשרי. חבל שדיפלומטיה זה לא בראש שלך, קוויק אנד ספל. אני מניח שיש לו פה איזה קאבר כלשהו ממנה. אתה יכול לדחוף אותו בחזרה לדון? לא, כי אין לה תנועה נוספת. אני אוריד שני סורסרי פוינט ל-7. בתור הבא אני אוכל. שיר אומרת לכם, הוא לא מוכן לדבר, הוא מטומטם כמו אחרים. הוא גם מבין את זה, כי היא אמרה את זה בקול. הדלת הזאת נפתחת.
ואתם יכולים לראות את הגיס שעומדים מאחוריה, וזה פשוט רץ קדימה עם חרב שלופה. אפשר... הוא ריסייקבל, אפשר למחזר אותו. תמחזר? בוא נגרוס אותו קודם. נגרוס אותו, סבבה. רגע, תחתתי להוריד מקודם. בוא נגלגל קוף שניים. אוקיי. אחד. אז קווין מאחור צועק, I'm helping! שחר, אתה יודע, בטוחה אתה יכול להעביר את זה לפה ולתפוס גם את החיילים כאן. כן, כן, אני יודע, למה? זה מה שאני מתכנן לעשות. כי דיברת על להכניס אותו חזרה. לא, לא, חשבתי על זה, ואז הגיעו עוד חיילים. אהה, הבנתי. זה יזוז לכאן. ויסתכל על שיר. ו... אני חושב שהוא יעשה את זה. טלקינזיס. Yes. תן לי סטרנגס צ'ק. אהה, אתה אולי לא יודע את זה, אבל לשיר יש קאונטר ספל. או, רילי. כן, קאונטר ספל. אין לזה שום קומפוננטס. שום קומפוננט. הוא פשוט עושה את זה. פשוט עושה את זה, סבבה. צ'קס, סטרנג, 16. ניצחתי, ניצחתי מינוס 2. כן, אז מבחינת שיר זה מרגיש כאילו כוח עצום פשוט תופס אותו. למה זה מגיע כל כך חזק? אתה יודע, מוזיקה פשוט נהיית חזקה פתאום. שיר אומר לה, איך אתה נכשל, אני כל כך חלשה. כן, אז זה קונצנטריישן, נכון? לא, זה פשוט מחזיק 10 דקות. זה כן קונצנטריישן. אז שיר מרגישה כוח עצום מנסה לתפוס אותה ולהזיז אותה, אבל איכשהו הדבר הציפלון הזה נשאר לעמוד. זה ינוע ל... כאן. העלמת אותו פתאום. מה העלמתי אותו פתאום? ראית אותו כאן, ואז הוא עשה טלפורט לשום מקום. הוא לא עשה טלפורט, הוא נע כלפי צפון. אוקיי. דרך אגב, הקי הסטנדרטי הוא P, אבל אתם יכולים פשוט, אז אתם יכולים פשוט להחזיק P, וכשאתם גוררים את הדמות שלכם, והוא יעשה אוטומטיק פאת'פיינדינג. אולי אצלכם זה משהו אחר. נעשה אחר כך. אם תגיד את השם של המודל אני אבדוק. למען האמת שכחתי שהחבר'ה יכולים לעשות את זה, אז הוא נע לכאן. ואז מטלפרט את שאר הדרך. ומרביס לשיר פעם אחת עם ה... לא, לא פעם אחת. המים עם הגריצות שלו. אין ריאקשן משחק, נגמר. רגע, לא היה רק קאונטר ספל, היה ריאקשן. אופס. לא נורא, חטפתי כבר. שכחתי שלא יתנתי קאונטר ספל. אתה רוצה לעשות ריאקשן? הייתי מטיל שילד, אבל אם זה בסדר מבחינתך, אז כן. מה קרה? למה הוא חזר אחורה? אז כן, אני אטיל את השילד, ואז אני... אוקיי, אז תחזיר לעצמך... כן, אני אחזיר לעצמי את ה-12. אוקיי. בינתיים, מכאן... יגיח עוד אחד שמשום מה הוא נשאר בלתי נראה, אבל הנה הוא פה. והוא לא רוצה להיכנס לתוך הדבר הזה, אז למען האמת backtrack that.
הוא ינוע לכאן. And just to speed things up, יתלפרט לפה. באמת, אתה מעדיף מהדון, במקום דון ללכת לאבריל? שור. הם לא מהמישור הזה, הם לא יודעים מה זה אבריל, מבין? כן, הבנתי. בשלב הזה, מה? זה, יצא החוצה, יראה מה הולך פה, וינוע לכאן, in at all available speed. אבריל. אוקיי. אם אחד מהם מתקרב אליי, אני לא רואה אותו. הוא לא מתקרב אליי. כאן. אם תסתכלי דרומה. אז זה קרוב אליי? הוא עדיין לא מתקרב. הוא מתקרב אלייך, הוא נמצא 80 פיט ממך. האם זה בטווח של הפטיש? לא, אני צריכה 60. 60 זה הטווח הארוך או הקצר? הארוך. אה. יכולה אבל להקיא קצת את אדון ואז אני אהיה ב-60. או שאת יכולה פשוט ללכת לכאן. שם את תהיה ב-60 ממנו. רגע, איך הוא פתאום יותר קרוב? הוא לא השתמש באקשן שלו, אז עזבתי אותו קצת. אז את יכולה בכלל להיות פה בטווח של 60. שם אני בסדר. באוויר. היא פלסן צריכה להוסיף שוב. ופ. פואן. פץ טו. פום פום. זה כמו גונג ממש, וואו. אוף, זה קו. נראה לי שהוא היה מעדיף למות בתוך הדעת. קריזמטיק נו מור. כן, הוא יצטק לכיוון שהיא צריכה עזרה שם או משהו? אני הולכת למלא את כל האזור מולי באור של מלאכים, היא אומרת לו בקשר הטלפתי, אז תיזהר אם אתה מתקרב. תחסל את האלה בקצוות, תחסל את האלה בקצוות. אוקיי, אז הוא... הוא שטייף את שיר מהדרך. אתה יכול ללכת לדחוף אותי הצידה ולרסק אותו אם אתה רוצה. אני חושב שמשהו יעדיף לעשות במקרה הזה, ובשביל זה הכנתי את הדבר הזה. לדחוף את שיר? עם איזשהו צ'ארג' לתוך האויב? להשתמש בו בתור פרוג'קטייל? אוקיי, דבר ראשון, הוא יגלגל... אתלטיקס צ'ק, ואז הוא יעדיף לגלגל, זה לא משנה. אז שיר כן תזוז את הצידה, כי סוואט פשוט רץ קדימה כזה עם כל הדש שלו, והגיפט הזה פשוט עוצר אותו במקום, לא זז קושי מילימטר. אז הוא ככה מרים את הראש בסוף, well that was unexpected. וזהו. מקווה שאתה יותר משוריין ממני, גמד. אוקיי, אני מניח שרגנר יבוא וכבר ישתח את המקום הזה בתור הבא. כן, יש לו דון מוכן. כן, אז זה. אז מה עדיף לי? שימו לב, דון is indiscriminate. הוא תוגע בכל מי שבדווח, אבל עדיין יכול לזה טוב, אם הוא רוצה. הוא גם עושה נזק בסוף התור. אתה תמיד יכול לנסות לשבור לבחור את הריכוז על מה שזה לא יהיה. או לבחור עם הטלקינז שהם בערך, ששיר כבר לא רואה, אבל פה. כן. לשבור לו ריכוז או לעשות לו דיספל, אם אתה רוצה.
כי טלקינזיס זה רציני. שור, כן, אז אני אעשה לו דיספל. כן, זה כן דורש צ'ק אם אתה עושה את זה רמה 3, כי טלקינזיס במצב הרגיל זה רמה 5. כן, אני אתחלה, זה רמה 5, אני נושא רמה הזה, אני אאמר על זה הפעם. תראה, כמה אברוס חכם. כן, אז כמה? דיספל מג'יק. דיספל את טלי. דיספל מה? מג'יק. טלי, טלקינזיס. אוקיי. אם יש עליך שיעים אחרים, הוא יכול גם לנסות לבטל אותם, אתה יודע. אני לא חושב. לא, לא. אני חושב שזה לא מגיע ל-15 נראה לי. לא, זה 15. God damn it. טוב, פאק. נזוז לפה. שלא ידחוף אותי לקצה או משהו. זהו. אבל חי על הקצה, לא? כן, אתם רואים עוד גיס מגיח ממאחורי הקיר ורץ לכיוון דרום. יש להם משהו עם הדרום. כן. כל עוד הוא לא מסיים שם בפנים אז הוא יכול, אז הוא יבוא לכאן ושיר עדיין שילדד, נכון? כן. אז הוא יתרכז בסוואד. ולא יותר מדי הצלחה. מה רגנר עושה? אוקיי, קודם כל הוא יתקדם 30 פיט לכיוונכם. 25, איזה 30? אה, זה נכון. אתה יכול להגיע לכאן אם אתה רוצה. זה כמו הזה בגיימרס. Did you forget you're a dwarf? Yep. Indeed. אוקיי. בונוס אקשן, אני אזיז את הדון לכיוון הזה. אני לא יכול לשלוט עליו לצערי, אז איראן, אתה צריך להזיז אותו. איפה אתה רוצה אותו? אין לי את ה... תזיז אותו קצת ימינה? כאן? למטה קצת? שחר, אתה יכול לומר משהו כמו זה יהיה הגבול, אם אתה רוצה. או תגיד לי, תגיד לי, תסמן לי למפה, איפה אתה רוצה אותו? אני רוצה שזה... האמת, ככה זה בסדר, אני חושב, כן. ככה זה פוגע בנו. ככה זה פוגע בסקוואד לפחות. בסוף התור. רגע, אני רוצה לוודא משהו. לא, תוריד את זה קצת למטה. אתה זוכר שפה יש עוד כאלה, כן? כן, כן, וימינה, זהו, אני רוצה לתפוס את האזור הזה. אוקיי, אז בלי גיס אחד ועם סוואד. לא, עוד קצת ימינה. אף אחד לא אכפת מהגיף שתוקף את וואד ושיר. תאמין לי שחר, יותר משנה אלה שמתרכזים. אוקיי, זה נראה לי בסדר, כן, ככה זה אחלה. אתה מונע ממני מלחסום פה את הדרך, רק שתדע. בסדר, סביר. זה הבונוס אקשן. אקשן, אני אעשה משהו לא כזה מטורף. גיידינג בולט, in his face. פוף. יפ, that was a guiding bolt in the face. שיר אומר לך, רגנר, לבחור שמתרכז על טלקינזיס, לא ללוחמים הפשוטים שלא יכולים לפגוע בכלום. זה הבחור? לא, זה הבחור. אוקיי, next time. זה שכולנו ביקשנו לפגוע בו. Fine, next time. אוקיי, זה... קולט מה אתה... קולט מה אתה עושה פה? לא. אני בכלי הלא נכון. הוא יוצר AOE של 5 פיט מתחתיו. הוא פשוט בבלר אחד... פשוט... ג'יפ! טוב, מה הוא חושב לעשות עכשיו? מה הוא עושה עכשיו שמת שמגניב? Are you coming at me, bro? Yes, he's coming at you, bro. Yeah? Yeah, give me some. אוקיי, האם אתה רוצה שאני אהיה מניאק או שאני אהיה ממש מניאק?
תמיד ממש מניאק. Give me your wolf. תמיד הכי מניאק, אוקיי. Give me your wolf. מיוחד עם יצורים כמו גיף. גיף בדראו זה הכי מניאק שיש, אני מבקש. מקל קריזמה סייבינג תרו. כאילו, בוא נודה בזה. בוא נ... אה, יש לנו זה של גייט. רגע, הוא עושה את זה עם קומפוננטס? לא, הוא פשוט... פשוט ננסה לתפוס את רגנר, and רגנר poofs out of existence. Well, I guess the concentration is gone. זהו, שאני חושב שלא, אתה לא יכול להזיז אותו כי אתה כבר לא קרוב יותר, אבל poof, you're gone. רגע, אבל זה banishment, נכון? זה plane shift. אתה נמצא תמיד בפליין החדש שנשלחת. אתה רוצה לבקש מהרן להטיל איזה intelligence check בשביל להבין איזה פליין אתה נמצא? שור, אם הוא ייתן לי. האם ראינו אותו משתמש בפורקינג רוד או משהו? או שאנחנו צריכים לחקור אותו? לא ראיתם מה זה עושה כלום, הוא מטיל את זה בלי קומפוננטס. אוקיי, אז אבריל, טוואד, תוציאו אותו מהכרה, אנחנו צריכים אותו בחיים. ושיר מצביע על הבחור הזה. עדיבות ראשונה, את הבחור בחיים. מה שיר עושה? שיר מאמינה שטוואד יוכל לטפל בבחור פה. ולכן היא זזה דבר ראשון 5 פיט לפה. דבר שני, תכוון על הבחור הזה. כן, זה נראה כאילו... תקן אותי אם אני טועה, רן, אבל היא לא משנה כמה פרסי תעשה, הוא יתקל כאן בקיר, או שאתה אומר שהוא יגיע לכאן? מה? הבחור ששיר סימנה בתור מטרה. אוקיי. מאז, היא רוצה שהוא בזווית, הוא יתקל בקיר, שלא יצא מהטווח של הלחש. אוקיי, בסדר. סבבה. אוקיי, ו... כן, היא תעשה... אנדריג' לאסט אחד, ותפספס, ושני, ותפספס, ושלישי. ותפספס, ורביעי. אוקיי. וחמישי. איך הוא הצליח בדיסי 12? ושישי. שבת מנוחה. כן, אוקיי, אז... הטלקני זה שלך. זה 5, והיא תגיד שוב המנטלי, קדימה טוואד, להוציא אותו מהכרה. אני לא יכולה לעשות את זה. שחר, ראית את ההודעה ששלחתי לך? לא, איפה שלחת? זה מופיע בצ'אט, אבל רק לך. ושיר תגיד שוב, אני עדיין מזמינה אתכם להכריז על הפסקת אש ושתראו לנו את הדרך לקומה מתחת. אנטר. או, אני רואה עכשיו. תלחץ על W כדי לבחור להגיב לי בפרטי. אוקיי. ערן, תחוף אותו לתוך הקיר פה. כן. סוף סוף, אין לו ריכוז. אתה מאמין שהחמש נזק שבר את הריכוז, אבל לא ה-24. תביא לי נסה לעשות... הוא גרוע. למה הוא לא מקשיב לזה שהיא אומרת לו, לך לאחור למחסה? הוא מנסה לעזור. איי איי איי. לא, תעשה Alt W, זה צריך לתוך החלון, ואז אתה בוחר לעשות רק אליי. כן, אל תיחס... W אמרת? כן, אל תיחס Ctrl W. מה Ctrl W עושה? No, I need to. זה יהיה מצחיק אם הוא יעשה את זה, אני בטוח. אוקיי, אני רואה הודעה ריקה. רגע, אבורוס עם שדובלד גם יכול להוציא יצורים מההכרה, כי זה דורש מילי אתה, גם אבורוס יכול להוציא את הבחור פה מההכרה. לא ששדובלד עוזר, כי ראינו שהם טובים נגד פסייקיק, אבל... רפיר? כן, יש לי רפיר פלוס 2. קדימה, גם אבורוס יכול להוציא אותו מההכרה. חתקור אותו, אבל בנחמדות. כן, לא, זה דקירה נחמדה, זה מתחת לפיקה של הברך, לא בלב. כן. מוציא אותך מההכרה מרוב כאב. תתחרז! יש לו קסם רמה 7. פאקינג שיט. אנחנו צריכים להוציא אותו מהכרה כדי לחקור אותו לאיפה הוא שלח את רגנר. אוקיי. אמרנו זה. מה הוא עוד עושה שמגניב?
הייתי צריך לעשות לו בנישמנט כשיכולתי. היית צריך לעשות הרבה דברים. כן. אתה אל תתחצף. חבל שנעלם לך לחש רמה 5 בתחילת הקרב. בלר? יופי. אפשר עכשיו להתעלם ממנו, אין עליו לחש ריכוז רציני. שיר, כלום מת, את רוצה שמלודי תצטרף? לא צריך לשחרר את רגנר, עזבו. זהו, אז אתם רואים אותו ככה, הוא גם ככה מטיל על עצמו, הוא עושה, זהו מטיל עם הקומפוננט, אתם רואים את ככה, עושה כמה תנועות, מטיל את זה על עצמו, ואז הוא מטיל ככה, ככה, לרצד. מי עושה את זה? הקוסם שהטיל מקודם טלקינזיס לפני שהוא בורח צפונה, לפני שהוא בורח צפונה. כל מה שנשאר זה להוציא את הקוסם הגדול מהקרה, בשביל להציל רגנר. אני לא זוכר. הם אמרו שהם אוטסיידרס, נכון? אני חושב שאתם יודעים שהם סוג של אוטסיידרס. כן, לא, לא, השאלה אם מג'יק סירקל פועל על כל האוטסיידרס או לא, אני לא זוכר את הלחש, והאם אברוס הספיק להעתיק אותו. אתה מוזמן לבדוק? אברוס יש לו את מג'יק סירקל, אבל לא מוכן. לא מוכן, אבל אפשר להחזיק את הבחור מהקרה מספיק זמן ואז להטיל את זה למחרת. כן. דרך עכשיו התוכנית לשחרר את הרגנר. אוף. זה לא קונצנטריישן? מה, מיסטי סטפ? מה? לא, פליינשיף. פליינשיפ זה לא קונסטריישן. לא, זה פעם אחת וזהו. זה לחש עם הצלת קריזמה. כל הלחשים של הצלת קריזמה איומים ונוראים. לגמרי. אתה לא רוצה להציל קריזמה. אף פעם. זה כאילו שהוא צריך עקרונית material component למקום שהוא משגר אותך. ואז אנחנו יכולים לקחת את זה ממנו ולהבין איפה אתה. אבל הוא מטיל את זה בלי קומפוננט, אז צריך להוציא אותו מהכרה, לוודא שהוא בתוך מג'יק סירקל, ואז בכוח להוציא ממנו את המידע. רגע, אולי סג'סט שאני אעבוד עליו. מה עברי לא שם? אפשר לעשות עליו מה סג'סטשן ותתחיל לחפור. לא, לא, סג'סטשן, ספר לנו לאיזה מישור שלחת אותו. שור. זה לא רנדום לוקיישן לפי איך שכתוב בלחש? זה תלוי מה הוא עושה. רנדום לוקיישן on the plane. כן. בוחר את הפליין, אבל לא את המיקום. ערן, האם פרוינג וויפן עדיין עכשיו מילי וויפן בשביל לעשות נון ליטל? בהקשר הזה אני אגיד שלא. לא, סבבה. בסדר, אז כל עוד היא לא הורגת אותו עכשיו בשתי הזריקות האלה, אנחנו בסדר. רגנר צריך רק לעלות שתי רמות, ואז הוא יכול לחזור. נכון. דוורן פרור, נופ. הוא עצמו שווה יותר מ-250 גולד, אז ברגע שהוא ידע פליינשיפט, הוא יכול לשגר את עצמו. יאללה, אייסט. לא אמרת לנו שהוא זז סופר מהר. אמרתי שהוא זז סופר מהר. אני לא שמעתי את זה, מי ששמע את זה? גם לא שמעתי. אנחנו לא שמענו את זה, ערן. פספסנו. טוב, הוא לא מת. אין את קרבי אליו, כי רק מתקפות מילי את יכולה להוציא אותו מהכרה. ואנחנו צריכים אותו חי כדי לשחרר את רגנר. יש לו עוד זמן עד שהוא ימות. זה, את יכולה להתקדם בינתיים. היא לא זיז לו. את יכולה להתקדם בינתיים, זה מה שאני אומר. אפילו על מטאטא או משהו. בא לך. אני 35, אני יכולה. לא עשית. שמעת מה שיר ביקשה מתועד לעשות, ערן? לא, מה? שיר אמרה, תוואד, אבריל, אברוס, לכו תרביצו לו מכות ותוציאו אותו מהכרה, אנחנו חייבים אותו בחיים. שיר תנק. עלה. ו... one smash, a two smash, and a three smash. כן, זה כזה... bang, bang, smash, וכזה... tough fellas, אה? יאללה. אוקיי. Tough little buggers. Tough little buggers. אם היה לי טוב ראיתי מטיל הייסט האמת על תפועד. כן, לא, אני לא תחשב שהכנתי הייסט.
אין לי אש אותו, אבל אין לי... אני מקווה שהוא לא יצליח לברוח, אני אציג כנראה על אבריל. אני רק רוצה להגיד, אתה לא יכול לעשות non-lethal damage עם psychic blade. בסדר, הוא... אני לא עושה psychic blade, אני עושה עם רפאים. למה לא? זה מילו וופן. לא, זה magical weapon. זה ספל. למה זה לא... הנה, דקר פעם אחת. עם מינימום נזק. דקר פעם שנייה. כל נזק מכבד את בעליו. בדיוק. וזהו. רגע, יש לי משהו מעניין. פאק. לא, שום דבר מעניין. אוקיי. זה שפה. יעשה ככה. זה שלא אכפת לנו ממנו כי הוא יטיל על עצמו בלר. כי הוא לא עושה משהו שרלוונטי לנו. וזה... אני חושב שימשיך להרביץ לשיר. דרך אגב, הגיידינג בולט בסוף לא עשה כלום, אף אחד לא פגע בו מאז. Missing and badly missing. Yes, that's what I thought. אתה יכול להוריד לנו כבר את האפקט של הגיידינג בולט, עבר תור שלם. אף אחד לא רוצה... רגע, גיידינג בולט זה רק לתור? אף אחד לא תקף, אני די בטוח. Till the end of the next turn. אף אחד לא תקף אותו. כן, רגנר מגיע אחר כך. לא, אתה אמור ל... לא משנה. זהו. רגנר. מה אתה עושה? רגע, אני... איפה אני בדיוק? אמרתי לך איך הדברים נראים מסביבך. גרגל פרספשן. שור. שחר, אם אתה רוצה... אם אתה רוצה, אני שולח לך האק חמוד. האק? כן, משהו סודי כדי להחזיר את עצמו. לא, לא, אני אנסה לפענח לבד. תשלח לי אחר כך, אבל... אני אשלח, פשוט אל תסתכל. אני אעשה את זה ספוילר. אוקיי. רגע, אני עכשיו צריך לראות את ההודעה, כי אני פספסתי אותה. כן, אתה מצליח איכשהו לסובב את עצמך במרחב הזה, ו... אתה רואה... את זה. לא, אוקיי. אני אנסה... אני אכתוב לך. רגע. אם זה לא, ספוילר לאיפה אתה נמצא, אתה יכול פשוט להגיד. אני פשוט אנסה להגיע לאובייקט הכחול הזה שאני רואה. אוקיי, אובייקט הכחול זה ספוילר. בגלל זה אמרתי לך. אתה יכול להגיד, אני רוצה להגיע אליו. שחר, אני שלחתי לך. אתה... לא שלחת את זה בפאונדרי, אני לא רואה, זה לא אוקיי, זה לא ספה. שלחתי לו את זה... אתה רוצה, אני אשלח את זה כאן בוויספר אליך, אירן, סבבה? אתה יכול לשלוח בוויספר אליו, אני רואה את זה. אז אתה... את הוויספרים שלנו? הוא לא רוצה לדעת, אירן. אתה מנסה סוג של לשחות, כי אין לך כמעט בשום דבר מה לאחוז, ואתה לא זז לשום מקום. למה אני לא זז? כי אני כאילו מרגיש שאין משהו ש... אתה כרגע לא מרגיש כלום חוץ ממה שאתה לובש על עצמך. וקר מאוד. אוקיי. אירן, שחר לא רוצה לדעת את זה, אז שלחתי לו בדיסקורד ועשיתי לזה ספוילר, כדי שהוא יצטרך אקטיבית ללחוץ מתי שירצה לראות. אוקיי. אוקיי, תן רגע לחשוב, אני רואה שאני לא מצליח להתקדם לזה. אוקיי. אני אנסה לעשות...
אני הולך לעשות בניש... לא, אני לא יכול לעשות בנישמנט על עצמי. למה לא? כי הוא מאבד ריכוז, כי הוא אינקפסיטייטד ברגע שהוא מטיל את זה על עצמו, ואז הוא חוזר למקום המקורי. זהו. אהה! חשבתי על... זה למה קטן... זה רן, תסתכל על הוויספר. כן, לא, תהיתי למה אתה צריך את זה. כן. Well, you can technically do... רגע. רק איזה דקה כדי שיחזור למישור ממנו הגיע. עכשיו השאלה אם לרגנר יש את החומרים לזה. רגע. כן, קאסטינג טיים של גליף אוורדינג זה שעה. הוא צריך חומר... אמרתי בסופו של דבר הוא יגיע. לא אמרתי בזה הרגע. אהה, הבנתי. לא. חכה, אני נחשוב, אני... אוקיי, אני אנסה משהו אחר. אני אנסה להטיל אתה יכול לשלוח לי רן את הגודל של הדברים שאני רואה? שנייה, לגבי banishment, the target is native to the plane of existence you're on, you banish the target to a harmless demiplane, while there the target is incapacitated. If the target is native to a different plane of existence, the target is banished with a faint popping sound returning to its home plane. לא כתוב פה שום דבר על incapacitated. אה, זה יכול להגיד לעצמו banishment, אז לא רוצה. רגע, שנייה. incapacitate לא מבטל לך concentration? מה שאני אומר זה שאם אתה מטיל... זהו, אתה incapacitate רק אם אתה מגורש ל-harmless demiplane. אם אתה מגרש מישהו למישור הבית שלו, ממישור שאינו הבית שלו, לא כתוב שום דבר על incapacitated. וזה גם ישר פועל. אז שור, I will cast banishment upon myself, אבל אתה כן צריך לשמור על הריכוז למשך דקה. שור! I will banish myself. To home. Yes. It's time to go home. זהו, השאלה היא איפה במישור הוא מופיע. אהה, תגלגל לו, ערן. כן, random place. In the place you choose. תגלגל? כל עוד הוא לא מופיע בתוך אגם לבה או במישורים הצפוניים מוקף ביתים, הוא בסדר. כן, הוא רק יכול לחזור, ייקח לו חודשים להגיע. הוא גם צריך לקווה שהוא לא יופיע באנדר דארק במור הזבן של הדראו. בן זה ברן זה. זה לא ילחם בשביל. או הוא גם צריך לקוות שהוא לא יופיע בכספת הסודית של... לא, יש שם הגנה מטלפורטציה בדרך כלל, אל תדאג, אתה לא תופיע שם. אה, מעולה. יש הגנה מפליין טראבל. אני בטוח שממש דאגת. רגע, עכשיו שאתה אומר את זה, אני תוהה לגבי משהו. בטעות הוא מסומן, כי אני לא יכול להסתמן. האמת שזה מעניין, חשבתי שאתה לא אמור להיות יכול לצאת מהרוח הזה. זהו, עכשיו שאתה מזכיר לי את זה, אתה אומר, חשבתי שפליינשיפט אולי עוקף את זה, אבל התשובה היא שהוא לא. אז הוא לא יכול לגרש אותך מפה. נכון, הוא לא יכול. אבל הוא צריך לעמוד כאן. אז כל הדבר הזה מעולם לא קרה. נכון, אתה היית לרגע in a haze במקום אחר. אבל כזה, אבל מה שבאמת קרה זה שהוא מנסה ככה, הוא נוגע בך, ואתה רואה שהוא מתרכז למשהו, ושום דבר לא קורה, הוא כזה What the fuck? הוא אומר לך משהו בשפה שאתה לא מבין, אבל השיר מבינה בתור... אבל היית אמור להיעלם. הוא גר במקום הזה והוא לא יודע שהדבר הזה לא עובד? לול. אוקיי, טוב. חבל מאוד שהוא לא... בשבילו שהוא לא הצליח. כי הנה אני בא, ו... הנה רגנר בא... אז רגע, אז רגנר כן יכול להשתמש בגיידינג בולט שלו אם הוא רוצה. נכון, הוא יכול. כן, מי זה בגיידינג בולט? אז זה מתחת לשיר. זה. כן. אהה! טוב, שמרתי לו. אהה! לא! מה? שור! אני אטיל עליו עוד גיידינג בולט, וזה יהיה כאילו בסוף לא... רגע. אז אם אני במילי ממנו זה יהיה בדיסאדוונטג' אז אני אלך אחד אחורה
Attack of opportunity. Sure. מה? שחר זה היה לא נכון. לא, כשאתם מזיזים דברים, אז הוא עושה לי... הוא מזיז את הסלקשן. אני... זהו, אני לא חצתי על כלום. לא, מחתי. ו... I will... guiding bolt את הבחור שהוא כבר guiding bolt, אז... אתה צריך לחשוב על מי אלה היצורים האלה כשאומרים להם, כל מה שאנחנו רוצים זה לרדת למטה, שהם רואים שהם תוקפים את תוקפים אנשים ושום דבר לא קורה, הם לא נפצעים, זמן ש... זה קרב שהם בעלי כל כך הרבה רצון להילחם, איפה מגיע המורל שלהם? לגמרי. אתם יכולים ללכת לברר. צריך לדבר עם מחלקת פרופגנדה. כנראה, כנראה כן. ובונוס אקשן, אני אעלה את הדון שיהיה בגבול הזה. בגדול זה בסוף קורה. אתה יכול לתפוס את שיר אם אתה רוצה, יש לה רזיסטנס לנזק. שור, הנה, אמרתי, הגבול הזה, כאילו. אתה רוצה אותו... פה. לתפוס את כן. אחלה, ואני פשוט אומר לכם, אל תישארו באזור הזה. That was me. אוקיי, כן. אמרנו, אתה מתרכז על הדון. נכון. אוקיי, אז אני חושב שעדיין נסה לפרק אותך כמה שאפשר. שור. אתה מבין? זו טקטיקת הטנקינג של שיר, להחזיק לחש ריכוז וגורם לאויבים לעשות לך טארגט. גם רגנר עושה את זה. זה מה שקורה כשבקבוצה כולם טנקים חוץ מהאברוס. אוהו רייט, הוא יכול לעשות את זה. אפשר לשאול את השם של הקבוצה לאברוס עם דה טנקס. יעבוד. אני דואב את פול ניוטרל, למרות שאנחנו כבר פחות פול ניוטרל, אנחנו יותר כזה... גוד. לא. איזה גוד? איפה גוד? אנחנו מאוד לא פול. לפני שהוא זז לכאן... אתה רואה אותו ככה אוסף אנרגיה ביד שלו, ממלמל משהו ודוחף קדימה, יאללה, דרגה 2. אני לא עושה לזה קאונטר, אני מצטער, כאילו. No problems. זה מדגדג. זה קונסטיטושן? כן. אוקיי. on save 20 30 איזה קסם אני מתרכז, אני לא מתרכז. שחר, אל תשכח גם ריכוז. כן, שחר ריכוז. על מה? על אדון. כמה נזק הוא עשה לי? זה היה... אבל תגלגל כדי שזה יתפוס. כן, תגלגל כדי שזה יתפוס פשוט. הוא לא תפס את ה... הוא צריך להעים להם את הנוטיפיקיישן. עוד 30. כמה נזק עשה? 5? 5 נזק שני. אני אפילו לא אמור לזרוק קון, אבל בסדר. אני פשוט יוריד את הנזק עם Song of Defense. ואז הוא זז קדימה ודוקר אותך פעם אחת עם החרב שלו. או מנסה לפחות. או לא, לא, לא זה! דרך אגב, יש לך 2 מסומנים בתור מטרה עדיין. 2? ותור שיר. שיר הולכת לפה, קח את זה. אתה לא רוצה שני attack of opportunities? שיר הולכת לשם, כן בטח, למה לא? יופי. ושיר הולכת לפה, היי רגנר, החלטתי הפעם להקשיב למה שאתה אומר. היא כזה פונה אליו, מצביעה עליו את החרב לכיוונו. אתה מוכן להודיע על הפסקת אש ולהראות לנו איך יוצאים מהמדגרה שלכם, כן או לא? קיל. הוא מבין. שיר! שיר, קיל. הם לא מקשיבים להיגיון. אם רק הייתה דרך... הם לא מקשיבים לך. היא פשוט אומרת לו את זה בכעס, כשהיא מניפה את החרב לכיוונו 3 פעמים. אוקיי, אם רק הייתה דרך... הבנתי אותו, אני אתחיל מחדש לדבר. אם רק הייתה דרך
לגרום... זה לא גלגלי? מה? זה לא גלגלי את הפעם השנייה, את הקוויקן, כאילו אני עושה קוויקן. אוקיי. דוט? זה לא שלך. או לא, אני רוצה לוודא שזה לא שלך, כי זה עשה לי משהו מוזר, הפאונדרי. לא שלך, יופי. אז אני אומרת, אם רק הייתה דרך... אין לך סמן שאומר הוא ישתמש כבר בריאקשן שלו? נכון, הוא לא... צריך להיות סמן כזה. כן, הוא אמור לדחף 10 פיט גם כל פעם. דרך להסביר לכם שלא אכפת לנו מהמדגרה שלכם. אה, ירית בסוואד! לא, זה בסדר, השריון שלו מנקז את האש החוצה ממנו. שיר, I knew it! רגנר, רגנר. הם כאלה מעצבנים. מי מעצבנים? היא ממשיכה להצביע עם החרב שלה על הבחור שהרגע דפקה בו אלדריץ' פלאס. כן. טוב, הם מביאים את זה על עצמם. לא הבאת לו יתרון, ערן, אם הוא כיוון על ה... אני לא יודע על מי הוא כיוון, זה רק כאילו כיוון לגיידינג בולט. לא, הוא לא כיוון על הגיידינג בולט. הוא לא כיוון, אוקיי. זה. רגנר, אני ממליצה שתעביר את הדון שלך לחדר למעלה עם הגלמים, יש שם עוד בחורים. זה אם תצאי, אפשר לחם אותם בקלות. אין טלפורט. The blurry guy, the one we don't care about. And now... now this. כן, למען האמת, למה לא? מה הוא יכול לעשות שממש מגניב? להיכנע! לא. הוא יעשה טלפורט לכאן ואז יעשה את זה על כולכם! מספיק טוב. זה קונסייב. קאונטר ספל. אתה עושה לו קאונטר ספל? אני עושה לו קאונטר ספל. זה לחש רמה 4. לפי מה שכתוב לנו. יש לי רק רמות 4 אז. הבנתי. זה הסוד שלך. זה הסוד שלי. זה כמו הסוד של הוורלוק. I always cast level 5 spells. אוקיי, אז בתגובה לזה הוא ידקור את אברוס. אאוץ'. זה לא יפה. אנחנו לא רואים את הגלגול. הוא לא גלגל, הוא פשוט רוצה להשוויץ שיש לו פרופשנסי בלונג סורד. אאוץ', זה קו. נכון, ואין לך שילד. אין לי שילד, נכון. איך אתה מעז לעשות 20% מחיים של אברוס במכה? אאוץ', זה כאב, ביץ'. היי, hope it did. Here comes the other one. And one, and two. אני פשוט צוחק עליו. מרי קריסמס מריקה. הוא יצא מהאיכסה ששמתם אותו בו. רגע, אני אעשה 1, 2. קרס יו אנד יור פלייט ארמור. נא קן טאץ' דיס. The greatest of the Dorvish building. Great Dwarvish work. Well, בואו נראה מה יש כאן. טוב, הם קצת משעממים אותי, אז מה שאני אעשה... בואו נראה... בואו ננסה להתחיל לסחב... עליו אני אעשה... כן, הוא גם... זה לא מסמן לי תורמי דרך אגב, אני לא יודע תורמי. עכשיו תור אבריל.
למה זה לא... אה. אוקיי, לא קריטי להשאיר אותם בחיים, נכון? לא, כבר לא קריטי, אין לך טוב. מעולה. לא רציתי לעבור לחרב. You can always start to flame it up if you want. כן, באמת שהתגעגעתי אליה. בוא נלך סביב... בוא נלך. אוקיי. אני מדליקה את האש מראש בפיצ'רס. האם הגדרת לך ערב שונה בשביל האש שעדיין משתמשים בה? לא, עדיין חרב אחת, פשוט אם את רוצה את האש תחזיקי גם שיט כשאת משתמשת. זה בונוס אקשן מדליקה, אגפת את חמוד לידי. וזה למה לברברים יש רקלס כדי להימנע מפספוסים? את לא ברקלס? לא, היא לא ברקלס. לא, זה לא סופי... לא שמת את הפיצ'ר עלייך. צריכה לשים את זה מהקונבינט אפקט. אני לא חייבת לרקלס, זה לא עזר? לא, הוא לא עושה את זה. את צריכה בקונבינט אפקט לשים רקלס. את רוצה להגיד שהייתם עוברה לעשות ברקלס ולגלגל זה שוב? כן. אז פשוט תגלגלי זה עוד פעם אחת, נראה מה התוצאה האמיתית. עדיין מחתי, ואת הבא תעשי באמת עם ברקלס. אז מוסיפה את האפקט, לא דרך הדף. אוקיי. לא הולך לי. נגמר המזל. נופ. עדיף במצב הזה לזרוק גמדים. לזרוק גמדים. אתה רוצה שתזרוק את עצמה? זה כנראה עושה יותר נזק. אוקיי. וואד ימשיך להתרכז בו. אחד. אל תשכח לצאת מהאזור של האור. I know! אל תלך אל האור. Evacuate there. נראה כי, יש לו מספיק תנועה לזה. אל תשכח את הרון. You can't counter spell a hammer. ואז הוא יזוז לפה. אז זה כבר לא משחק. וזה כבר לא משחק. שחר. הבנת מה שהיא אמרה לך בנוגע לגלמים? אלוהי רוצה לעבור לעמוד פה כדי לחסום אותם, אז אתה תוכל למלא אותם באור, כך שהם לא יכולים לצאת. כן, אני יכול להעביר את זה בעצם לכאן. בסדר, נדבר על זה בתור שלי. סבבה. שנייה. חסינים אבל לשאדו בייד, שזה הופך את הרחש הזה להרבה פחות יעיל. באמת, חסינות לנזק הופכים את זה לפחות טוב. פחות יעיל, כן, והשמועות הקניות שלי אני פחות אוהב בלי לנצל קסם מסוים ברמה יותר מדי גבוהה. אז טוב. שור, אני פשוט אלך, אני אתקרב לבחור, אני אסתכל על הבחור הזה מולי שדקר אותי ואני אגיד לו, אתה יודע מה, גם אני יודע לדקור. אתה בטוח? כן. זה הכוח של בלר. טוב, ומפה אני אטיל על עצמי את זה. כאילו, אני לא צריך להיות מקדימה, אני לא לוחם. רגע, אני קוסם! כן, מה אתם? I'm a fucking wizard. Are you? רגע, רגע, אל תזוז, אל תזוז, תחזיר את עצמך. תחזיר את ה... פשוט, אתה רואה את העיגול שנוצר לך? העיגול הכחול? נו. תלחץ על איזושהי נקודה שאתה רוצה להגיע אליה בעיגול הזה. רגע, אוקיי. פשוט תלחץ. שור, פה? פוף. יפה, יפה. והם לא השקיעו קאנטרספל בזה? לא. אוקיי, וזהו. רגנר, הכנת לדבר עם המתים היום?
אני אבדוק. כי נוכל לשאול את המפקד שכני, כי אני מניח שהקוסם החזק זה מפקד שלהם, איך יורדים למטה. אלמנט, רציתי גם אותך בפנים. אז הוא באמת היה אמור לזוז קודם. לא. אתם רואים מלמטה מגיע הולך ראשון כזה צ'ופ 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 גולם קריסטלים גדול. ואז זה ילך לפה. ותור רגנר. מעולה. אני רוצה להזיז את הדון לכאן, לחדר הזה. אני יכול להזיז אותו 20 פיט. כן, תשאיר את הסימון הזה רגע. אחלה. מספיק טוב. כן. זה בונוס אקשן. אקשן. I will just... I will... toll him. No, I will not toll him. I will hammer him. אתה רוצה לעשות טול, תעשה לבחור עם הבלר כדי לשבור לו ריכוז. It's hammer time. פעם הבאה. הפעם אני כבר עשיתי וורמר וזה נכשל. אני לא נושא בדון, נכון? כי אם כן אז אני אצל... אם אתה שם את החבר שלך בתוך האזור, אתה יכול לראות על איזה בדיוק הוא משפיע. אתה מחוץ. אני לא יכול לעשות זה אגב, כי אני לא רואה את הטוקן המרכזי הזה, אני לא יכול להצביע עליו. לא, אתה צריך להצביע על האזור, לא על המרכז. פשוט תכניס את החבר שלך לתוך האזור ותראה איפה הוא משפיע. אוקיי, אני רואה, אחלה. אז אוקיי. אוקיי, אני יכול לפעול, יופי. אנחנו רואים בגולם ובחורים מתקדמים משם, אנחנו רואים גלמים מפה. הבנתי, עכשיו אני רואה את זה יותר טוב. קדימה. This need to end faster. Spell. Quicken. קדימה, רוצי אבריל, רוצי. אהה. אני עוד רגע אוריד את המחיר של הלחש ושל הקוויקן. וכן, מפה זה נראה לי... כן, היא תפגע... היא תשאיר את הבחור הזה מול אבריל, היא תפגע על הבחור הזה, זה... היא תלך לכאן ותפגע בו 3 פעמים עם אלדריץ' בלאסט. אלדריץ' בלאסט הנכון בבקשה. רגע, נכון, עשיתי אותו בתור ופן. פומפ. רגנר, תפסיק לחסום לי את הלחשים. מה זה? אחד פגע? אחד פגע? השלישי לא נשלח לי עדיין, אני לא יודע למה. כן, אני גם לא רואה אותו. הנה, שלישי. אאו. מה, אז ואז היא פונה לקוסם לי עם הבלר. מה אתה אומר על הקסמים שלי, אה? בחורים שלא מוכנים להביא לנו לברוח מכאן. היא מסיימת את התור. היא ממשיכה להדגיש בפניהם שהם רק רוצים לצאת מהמקום שלהם. עד שלאחד מפה לאסימון. אוקיי, דון לא עובר דרך קירות, נכון? האם כתוב עליו שהוא עובר דרך קירות? תקרא שנייה את התיאור. שאם כן, אז קבילה בתוך האזור. הוא ינסה לראות עליו פיירבולט בכל מקרה. בתחילת התור שלו, אבל... וואו, איך אתה היה כזה גרוע? לא גיגלת מעל 10 מאז שפגשו אותך. תקשיב, מההתחלה הוא ניסה לפספס כאילו בשקר. בתגובה לזה, הקוסם הזה לידך יגיד, כן, גם אני יכול לדחוף. ואפילו יעשה את זה ככה. אתה יודע מה?
אתה יודע מה? למה זה לא מקפיץ את האפשרות לבחור ריאקשן? זה לא פועל ל... אולי לא, לריאל אפקטס. אוקיי, אז מה אתה יודע לעשות? כן, אבל אם אתה פשוט שלח לי קאונטר ספל במקום גלגול, אני אבין מה אתה מתכוון לעשות. כן, שיר, מה אתה יודע לעשות? לא ראיתי. כן, כזה. אז הוא ידקור את שיר במקום. או את ליסט סלאשינג. וואו, הגלגולים שלכם נוראים. שיר תגיד, וואה, זה נראה לי, אני אטפל בכוסה עם הלחש המעצבן, יש גולם שמגיע. הוא... אתה ואיזה נכון לטפל בו. לכאן. ואז... יעשה מיסטי סטפ. לכאן. And now... We are flanking. Oh, this. Okay. כבר זה יעבוד. יש לך כאן חוקים של פלנקינג? כן, בואו... פלוס אחד לאטאקרול. אחד, שתיים. גם זה לא תמיד עוזר. איזה יופי שאיסט מעלה את ה-AC. אוקיי, אז הוא בינתיים מנסה להרביץ לאבריל, because we are flanking! Oh! אבריל is hit! קריט! אוי לא, מה היא תעשה? היא חטפה 10 נזק! לא! אני חושב שזה יותר נזק המכה אחת שעשיתי מאז נדרסקל. היי, עשית לאברוס פה 11 נזק שלמים! 11. זה 20 אחוז, זה כמעט 20 אחוז מהחיים שלו. כן, זה כמעט 20 אחוז מהחיים. עושים קרוב מאוד ל-25 אחוז מהחיים שלו, אל תזלזל בנזק שאתה עושה. אז הדבר הזה מגיע לפה. יש לו ריץ' לבחורצ'יק הזה? לא, איך אין לך ריץ'? יש כאלה שיש להם, כאלה שאין להם, לא כולם נולדו שווים. ונראה לי שהוא ירביץ לרגנר. ו-2 סליים אטאקס. ברינג איט און. שיר תופחת על הגב של רגנר ואומרת לו כל הכבוד, אחלה טקטיקה. עכשיו, תן לי את דון שוב, אני צריך לעשות לזה... הוספתי פין. 4D10 הצלה לחצי. תן לי את דון שוב, רק בלי טמפליט, רק בלי טמפליט וסלוט. שור, שור. טמפליט. פלס. דון. הזריחה. רגע! אין לי דון. איך אתה היה? אין לי דון כי... לא, אין לי דון בגלל שעשיתי לעצמי בנישמנט. בנישמנט זה קונצנטריישן. אז אני עכשיו קונצנטרייטינג און... נכון, למזלנו אדון לא עשה שום נזק לשום דבר. אוקיי, נכון, אז אין דון. זה לא שאין לך דון, זה שהדון נגמר. הוא פג תוקף. כן, אין לי דון פעיל. כן, אתה עדיין צריך להתרכז, להישאר ריכוז עוד דקה על הדבר הזה. אוקיי, אז... כן, אני בריכוז לבנישמנט של עצמי, כן. לא, חשבתי אבל שבנישמנט על לא, לא, ביטלנו את זה, לא, ביטלנו את זה בעצם, ביטלנו את זה. זה אינסטנטניאס, לא צריך בריכוז. כן, לא, גם ביטלנו את הבנישמנט. אז יש דון, אז רגע, יש דון. אוקיי, אז תן לי דון עם טמפלייט בלי ספל סלוט. ותניח אותו איפה שהוא צריך להיות. אוקיי. רגע, אחד. סליחה על הבלגן. הבלבול הגדול. לא, הכל בסדר, אני צריך לזכור את זה. זה היה הבלבול הגדול, חברים. כן, בלי קונסיום ספל סלוטס, זה היה... אני חושב שזה היה ככה? לא, זה היה... תקן את זה. אחד למעלה ואחד שמאלה. אחד למעלה, אחד שמאלה. לא, זה היה כאן. כן. לא, זה תפסת בחור מול אברי. לא, עוד אחד למטה. אחד שמאלה, לא למטה. כן, אחד למטה, צודק. לא, אחד למטה, אני רואה, כן. כן, כי תפס את אבריל ואת הבחור. ובדיוק לא תפסתי. יואל, שקט.
תפס את אבריל והבחור, אחד למטה, ערן. אה, עוד אחד למטה? כן, זה תפס את אבריל והבחור. אה, נכון. נכון, זאת אומרת, בפנים. מה, דיברת עכשיו ליואל? כן, הוא בצ'אט. אה, היי יואל. שוב, אין לי בעיה שאתם תסתכלו על הצ'אט, כל דוד לא מסתכלים על המסך שלי. אוקיי, אז למה הוא מבקש שאתה תגלגל קונסטיטושן סייבינג פור? כך ששחר מתעלם ממני. כי שחר סימן גם את עצמו בתור מטרה. אהה. לא, אני לא. אה, בטעות. כן, כן, כי בטעות שאתה תזמן הייתי שם. לא, אני לא, בטעות. DC 16 הוא מצליח, אז רק חצי נזק. למה זה התחצף? לא, אני לא, בטעות. אני שולח לו דברים מגניבים והוא כזה, לא, אני אתעלם. לא, אני לא, אני אסתכל על זה עוד רגע, אני מתרכז בקרב. והוספתי את האפשרות to pin a message, ואז אפשר לחזור ל-pinned messages בקלות, זה מאוד נחמד. כן, אני מנסה לחפש את ה... רגע, עכשיו כשעשיתי pin לדון, אתם רואים את זה או שזה רק אצלי? רק אתה רואה את דון שם. תלחץ על הנעץ הזה, בתחתית הצ'אט. בתחתית הצ'אט, איזה נעץ? יש נעץ ליד ה-public role. אין. זה מסביר לך למה אנחנו לא רואים. אהה, אוקיי. יש פאבליק רול ויש... לא, אין פה כלום. אין נעץ. אולי בהגדרות שלכם יש את זה? אני לא יודע. anyway, הוא גם יגלגל עכשיו סייב, כי מישהו עשה לו נזק. מי החוצפן? מי עשה לו נזק? הוא גם יצליח ויחטוף חצי. אה, בחור שם. And it is now... in combat status. בקרב כזה הייתי ממש שמח להטיל haste או דברים כאלה, אבל במקום זה לקחתי את remove curse ו-grip of warning כי רציתי לעזור לשתי דמויות. מרן. כן. אני לא רואה את זה בטוויץ' שלך. כי אני משתתף ביוטיוב. אה. זה לפתוח את הצ'אט, כל הכבוד. יש גם קישור ישירות לצ'אט שאני יכול לתת לכם. אז תביא רק לצ'אט, במקום שאני אסתבך. איך אני עושה את זה? נראה מה יואל כותב עלינו. כן, הקישור לצ'אט משתנה כל פעם, אבל זה של הפעם. יופי. בטח מה זה מלכלך עלינו? כן, מה זה? אוקיי. היה יואל הזה. ונתקיעו לי הדברים. אנחנו השתמשנו בלחש תקיעת מחשב. זה נמצא תחת סקול של טקנומנסי. אנחנו נדבר על זה. אתם רואים את ה... כן. אז הגולם ככה מתקדם בצעדים, הגיס של הדוג ככה עוצר אותו רגע, אומר לו משהו שהוא מחוץ לטווח שמיעה של שיר, והוא ממשיך לנוע לשם. הגולם הזה, הבנתי. איזה גולם זה? אוקיי. יש הגולם מדרום, לא הגולם מצפון. אברי. הרגע חשבתי איך מחוץ לטווח שמיעה של שיר. אוקיי. יש לך haste, אז יש לך extra action. אני לא יודעת אם להתרחק מהם. כן, אני... לא, זה לא... אם את מתרחקת לפני שאת תוקפת, אז את לא עושה reckless attack עדיין בתור, והם לא מקבלים יתרון על attack of opportunity. שוב, תגיד את זה. reckless היתרון נגדה זה התחילת תורה, נכון? כן. הבא. היא עשתה רקלס תור קודם, אם היא... רקלס עושים... מתחילים בפעם הראשונה שעושים מתקפה בתור. אז היא יכולה לזוז לפני שהיא עושה רקלס ולקבל בלי יתרון attack of opportunity מהם כשהם תוקפים אותה. טכניקלי, יס. אוקיי. יש לו attack of opportunity. כן, בוא נוריד רגע את הרקלס כדי שהוא יוכל לבצע. יופי. אני יכולה להחזיר את הרקלס? כן. כן. עשיתי זה ככה שעכשיו
עכשיו אפקט פנל הוא מבטל אפקט במקום להסיר אותם, כך שהדברים הרגילים כמו למשל רקלס ורייג' שאנחנו חושבים להשתמש פשוט יהיו שם תמיד, צריך רק להדליק ולכבות אותם. מגניב. מה? אז זה גם משעשע, כי יש לי חבר שלי, אני רואה אותו בהתראות בגוג כבר בימים האחרונים משחק את הטכנומנסר כל הזמן. יאללה. אנחנו מבקשים שתתחיל לתקוף כמו שאת תוקפת עם הפטיש ולא כמו שאת תוקפת עם חרב. כל המזל שלי נמצא בתוך הפטיש. כן, יש לך תקיפה שלישית אם בא לך להרוג אותו. רגע, למה שלישית? נכון, ההייסט, ההייסט. מת. Let's make a wall. יאללה, make a wall. מת, מת. שילד, דוורף וול, שזה כמו שילד וול, רק עם גמדים. דוורף וול. אנחנו לא רוצים שהגולם יברח לנו. דוורף וול. כן. סוואד, אתה יודע מה? סוואד ינצל פלנקינג עם שיר, כי למה לא? הוא לא חוטף עם איזה אף קאבר מתקפה מהגולם? כן, הוא אמור. אל תשכח אף קאבר. מגיע לו אף קאבר? בסדר, נותן לו אף קאבר. נותן לו אף קאבר. Always try, guys. Always try. נראה בלנס, לשאול. יאללה. אוקיי, אז עכשיו פלנקינג עם שיר, הוא ירביס לו עם המול. You can't counterspell a mall. And you can't concentrate against one. אני בטוח ששילד זה... שילד זה הקאונטרספל נגד מול. כן. שילד. הוא עשה 18 עם דיסאדוונטג', זה יפה. עם דיסאדוונטג', יפה יפה. יאללה. שירות ועד, אני משאירה אותו לך, לא אכפת לי ממנו. או, כל הכבוד לתועד. רגע, איפה הנזק? אין נזק. תגלגל נזק רגיל ואז תוסיף לו... הוא לא אומר לך נזק, גלגל נזק רגיל ואז תוסיף לו את ה-12 ועוד 7, ועוד 19 פשוט. נכון, טוב אז תן לי את המול איכשהו. 14 + 19, כן. כל דיין עומדת שם ומעסיקה אותו, זה יעבוד בשבילי. זה המטרה של הכשר ריכוז, שהיא אומרת בקול כדי שהבחור ישמע, להזכיר לו שהיא מתרכזת על הרעש. צריך להוסיף גם את האפקט של קונסנטרייטינג חזרה לרגנר. לא שהוא איבד ריכוז. אני חושב שהדבר הבא ששיר שומעת בראש שלה זה התראה ממלודי של משהו יוצא מהדלת ו... ספלחץ. היא הייתה בדודג' כל הזמן הזה, זה פגע בה, וואו. כן. אוקיי, הם באים מצפון. ו... כן. אין מלודי. כן. תעיפי, לא נשאר שום. לא, לא את ה... לא את הגולם. מחק. בדרך כלל אני הייתי יכול לבחוק, אבל זה לא פועל לי. שנייה. הם באים מצפון. נייס, אוקיי. אברוס רואה את זה. כן, אני רואה אותו. יש את הבחור בר, והפחד שלי זה... קביל. אוקיי, מלודי, ביגון. ביגון. ועכשיו תור אברוס. כן. אחד. שתיים, אני רוצה לגרור אותו אלינו כמה שאני יכול. כמה תנועה נשאר לך? נשאר לי עוד 30. אז יש לך 15. ואני רוצה לגרור אותו מחוץ לדבר. זה כזה, what are we doing? למה אתה עומד על רגנר? אני לא יודע למה זה אף לי לפה, התכוונתי לפה, ואני רוצה שהוא... אני יכול להחליף את אבריל ואותו? לא, זה כבר אתה מסובך. הבנתי.
טוב. אבר יכול לעשות בתורה. הבנתי, לא, אז אני מבזבז את האקשן שלי בשביל להוציא אותו משם. אז יש לי עוד 20 פיט שאני יכול ללכת. ואני אגרור אותו איתי. אוקיי. אוקיי, ו... אני מתאר לעצמי את אברוס ככה עם המטטה כזה בא אליו, עוצר בחרקה גט און! וכזה... כן, מון סמן על שיר שהיא השתמשה בתור... לא, זה בלי המטטה, זה אברוס פשוט הולך וגורר אותו כזה... אה, כן, כן, אני רואה פליי ספיד. אוקיי, אז זה טעות, אבל לא אמור... האם אברוס עושה את זה בריקוד פולקה? איך הוא עושה את זה? אני... כן, אז... אוקיי, עכשיו זה יותר הגיוני. אתה רוקד איתו סולו? איך אתה רוקד איתו כדי לגרור אותו? אברוס הוא זה שרוקד, אז הוא כאילו מושך אותו ותוך כדי הוא זז בכל מיני תנועות גזמות לגמרי. אתה רואה כזה מנסה לעקוב אחריך וזה, אני לא יכול לרקוד ככה! הוא עושה איזה קרקנור. עוד משהו? כן, זה סוף התורמה. אני לא רוצה שהוא ייתקע שם מול הדבר הזה. אוקיי, אם הוא הולך לכאן... אני אשכרה חוסם את עצמי בגמדים. כן. אנחנו עושים ארמורד וורפול. למרות שעדיף לעשות את זה עם הגב לקיר ולא עם הגב לפיט. הטווח של זה... כמה מצא? זה 60 פיט. הוא לא יכול להגיע. זה מצחיק, כי גמדים הם כאלה נמוכים ועבור זה כזה גבוה והוא כזה. אז הוא ינוע... אתה נזכר ששיר ואבריל באותו גובה, כי שירין היא... אסימר נמוכה ועברי לי גם עדה גבוהה. אברוס הוא לא כזה גבוה. בקבוצה הזו הוא כן. מיסטי סטפ לכאן. אברוס מתנסה מעל כולם. נכון. בלי קשר להתנסות הרבית שלו. כן. ו... רגנר. אוקיי, עכשיו אני זוכר שהטלתי ספירצ'ל וופן במקרה מסוים, נכון? מה זאת אומרת? לפני שוואפתי ואז חוזרתי, הטלתי בנישמנט הקרב הזה, הטלתי ספירצ'ל וופן המשחק הזה, נכון? לא. לא. אוקיי, אז סבבה, אני אעשה את זה עכשיו. אם היית עושה זה היה על המפה. יפ, נכון. אוקיי, זהו, לא הייתי בטוח, כי חשבתי שכן, מסתבר שלא. טוב, בסדר גמור. אז I will do it right now. דרך אגב, לא החזרת על עצמך concentrating. נכון, אני אחזיר עכשיו. אפקט. אני לא יכול להשתמש בלחשים האלה, אוקיי. איפה מוסיפים את זה? אני מסתכל עכשיו על אפקטים, הנה פאסיב אד נראה לי. הוספת, מה הוספת? לא ראיתי מה הוספת. הוספתי ניו אפקט. אז פשוט יצרת ניו אפקט, אתה פשוט, אתה לך לרשימת אפקטים ותבחר קונצנטרייטינג. אוקיי, הנה אני רואה שעשית את זה עכשיו, נכון? כן. אוקיי, פעם באה תראה לי איך אני עושה את זה ואז אני יודע לעשות את זה לבד. תזכיר לי בסוף. בסדר גמור. טוב, אז מעולה. I will cast spiritual weapon. בוא נסתכל. spiritual weapon הוא רמה 2. אבל אני אטיל אותו מרמה 4 כדי שיהיה קצת יותר חזק. ג'אזי חוטף. איפה הפטיש? הנה הפטיש. הנה הוא. פוף. מאחוריו בוינג ואנד I will also toll him because why the hell not right so shift נכון? לא כן כן shift בשביל הנזק המלא בום succeeds או שלא הם זוכרים שהם תמיד שהם נראה לי פעם אחת בלבד הגולם הקודם אצלי נכשל נגד זה?
Sure, אבל, you know. כן. תואד ביקש שהיא תישאר פה. סבבה. שיר את... כן, זה בונוס אקשן. שיר את הטיל הקס על הגולם שמולה. לא, זה ריכוז. היא לא תטיל הקס על הגולם שמולה. היא תמיר סורסרי פוינט. פחות שמונה. יש בעיה עם ריכוז כרגע? כן, מה שנקרא הייסט. רייט. דליט ריאקשן. והיא... למה לא? תלך כזה... שנייה, מפה זה 10 פיט, נכון? שנייה, אני חייב לעשות את הקו. מפה לפה. 10 פיט זה עדיין למטה. סבבה. אז היא תכוון אחד על הבחור הזה, ושניים על הגולם. אלדריץ' בלאסט אחד. מיס. טוב, שניים על הגולם. פומפ, לאחור בבקשה. פומפ, לאחור בבקשה שוב. לא. לא, אתם מזיזים לי דברים. אם תזיז את הגוגל 20 פיט לאחור, אני אשמח. גולם. טוב, ושיר אומרת בקשר הטלפתי, הוא רוצה לדבר. אוקיי, אתה מוזמן, ברגע שתפסיק המתקפה, נפסיק את לחש הריכוז ונוכל לדבר. נזיז את לחש הריכוז מכם יותר, אנחנו לא נפסיק אותו, נזיז אותו למרכז. אוקיי, הוא רוצה לדבר. מי מהם רוצה לדבר? הבחור פה למטה. ערן, שמעת מה היא אמרה? כי הם גם אומרים להבין מה שהיא אומרת. כן. שיר סימה? כן, שיר סימה. והיא אומרת שהבחור של ליאת וואד לא רוצה להיכנס, אז הוא מוכן, אז הוא מוזמן לתת לו מכה. אוקיי, קווי לנסה לעזור. באמת שהוא ינסה לעזור. קוויל, you can do it, we believe in you. תזכירו לי איך הוא שרד לבד... הוא לא שרד בתור לוחם, הוא שרד בתור סופר. כנראה היה סופר סתם. מאוד. דווקא להביא לו אחד מהתארים מאוד נחשבים של סופרים. בוא נראה אם זה יעבוד כמו שצריך. מי, זה הזה של ליד שיר? מי מטיל את זה? כן, זה של ליד שיר. זה שלא רוצה להיקשל, אז רגע, ערן, יש לשיר ריאקשן. זה דיימנשן דור? כן, היא תטיל את זה ברמה 4, אתה יודע מה? זה דיימנשן דור. כן. לבל 4, קאונטר ספל. כן, אז את רואה אותו כזה, אומר כמה מילים, מתכונן ככה לסופרמן תינג, וזה כזה, שום דבר לא קורה. גם אני יודעת לקרוא מרחבים. אני פשוט אומרת לו את זה ככה, אני אוריד את הנקודות של הלחש. לחש רמה 4-6. זה אוכל לי את הלחשים הקרב הזה, כל הקאונטר ספלס. אבל הוא יכול לעשות את זה בתגובה. הוא יכול לעשות... לדקור את שיר בתגובה. כן. ואין לה ריאקשן, אני... 4, קונסנטריישן. אני מתחרט על אדון, היה עדיף שהייתי מטיל להם בנישמנט, הם היו נעלמים לנצח. כן, אבל זה 1-1 ו-10 שניות לכל אחד, 10 ראונדים לכל אחד. אם אתה מטיל אותו מרמה גבוהה יותר, אז... יותר אנשים? אני לא זוכר. כן. היסט? לא, בנישמנט. בנישמנט. אני חושב שכן. כן. הוא קסקיידינג, והם ממישור אחר, אז הם יעלמו לנצח. נכון, זה אינסטנטניאס כשהם ממישור אחר, לא? לא, אתה צריך לחזיק את זה. ריכוז, אבל אם אתה מחזיק את זה עד סוף הלחש, הם נעלמים לנצח. הבנתי. יש לי בנישמנט.
באמת לא רוצה אבל לבזבז כל כך הרבה קסמים בקרב הזה. למה כל כך הרבה? קסם אחד חזק, בנשמנט אתה מטיל אותו רגנר? אחד על מי? האם הצלחתי לעשות לרגנר נזק? אני לא רואה, אנחנו לא רואים גלגול, עכשיו אנחנו רואים. נחת. כי הוא צריך לאשר את זה. Just roll the constellation, we know you'll succeed, just roll it so we can... So the workflow will work. Fine. Stupid. מה? למה? מה? לא נורא, גם שיר הצליחה בקונסנטריישן. כל הכבוד שיר. אני מניח שגם אני... רגע. זה לא הוריד לי את ה-12, זה הוריד לי את ה-12 נזק האלה. הוא עושה את הדון משום מה. הוא הוריד לי נזק על זה. Wait, what? תחזיר לי חיים. הוא משום מה, הוא משום אפילו על כולם את הדון. You get done. בונה, איזה חתיכת גיף חזק, הוא מפעיל את הלחש של האחרים נגדם במכת חרב יחידה. Hey, this is my spell. זו הייתה הפגיעה הראשונה. בוא נראה אם נצליח לעשות את זה שוב. לא. לא, כבר הוא עשה דבר בלתי אפשרי עם הפגיעה הראשונה, אתה מצפה שתהיה שנייה? אז בתור... היי, שרדת אותי, אני לא הרשיתי לך את זה. אז בתור בונוס אקשן, הוא ינוע לכאן, מחוץ לטווח שלכם. אוקיי, אז attack of opportunity. לא. לא. למה? טלפורט. Damn you, טלפורט. איפה? הוא הופיע שם, מאחורי הרפה. סבבה. לאבריל יש הייסט. זה יזוז לכאן. רגע, סליחה. אל תגיד לי, הוא גם מפספס את רגנר. אל תפספס. לא. הוא לא יפספס את רגנר, הוא יעשה... לא, כי לנוע לכאן, לזה, עלה לו 45 פיט תנועה, ואין לו אקשן. אך, כמה אני אוהב לעשות... מעולה, אז הוא חוטף... זה סוף תור שלו, הוא חוטף דון. כן, כן. אז בואו נראה אם אני יכול לשאר מכאן. Give me... the save. No? Save? אם תרצה, אני תגיד לי, ואני פשוט אזרוק את זה. לא, לא. קון... save. זה כן אומר ש... חצי מ-4D10. זהו, זה כן אומר שעם הפין אני אשתמש תמיד באותו נזק. אוקיי, אני עדיין צריך אבל לזרוק את הנזק, לא? לא, אני אשתמש במה שהיה שם, זה גם יותר מהיר. אוקיי. אז תור זה. תור המורוניק. הוא יזוז לכאן. ו... גם אין לו יותר מדי מה לעשות, אז הוא יזוז לכאן ו... יעשה מיסטי סטפ. No, don't miss the step. Miss the step. Don't miss the step. Miss the step. Don't miss the step. Step right. Step through. Step right up. טוב, אני הולך. נמאס לי. ערן, מה גובה המערה הזאת? די גבוהה, אני מזכר נכון. נדר. אוו. יופי, הוא הולך לשמור לנו על קביל בטוח. רגע, תן לי לבדוק את ההגדרות של הקריסטל דאנג'ן. חוקי כוח המשיכה הולכים להשתנות, אני חושב. לא, איזה, אין לי 7 level spell. 8 level, 7 level spell בשביל לעשות את זה. יש לו מטטה. יש לי מטטה, אבל כן. אז מה הוא יעשה עם המטטה? הוא ישמור את קביל במקום בטוח. הוא אפילו יכול לעשות את זה עם דיסינגייג' או עם רדי אקשן אם הוא רוצה ששיר תדחוף. באמת, הבאנו NPC כדי שנצטרך לשמור עליו במקום בטוח. כן. אין פה נתונים? אנחנו מצילים אותו כי אנחנו נחמדים. מיצ'ילדו. אין פה נתונים לגבי הגדלים, אז לפי סדר גודל המערה עצמה, בוא נגיד 50 פיט. סגור, מספיק טוב לי. אני פשוט רוצה לדאוג... ערן, אתה Evil Genius, הבאת לנו NPC שכאילו יעזור לנו, אבל בתכלס הוא מעט אותנו והורס לנו את ה... לא, בשום מקום לא נאמר שהוא יעזור לנו.
בשום מקום לא נאמר שהוא הולך לעזור לנו. זהו, אירן אמר, הם יותר מדי מצליחים, מה אני אעשה? אה, אני אפילו להם חבר אנחנו אמרנו לו, אנחנו נציל אותך, בוא איתנו. אנחנו הצענו לו. זה עלינו, שחר. אנחנו אמרנו, come with me if you want to live. זה היה מלכודת פסיכולוגית של ה-NPC, של אירן. שחר, זה מה שקורה כשיש דמויות שיש להם טיפה נטייה לטוב בקבוצה. אני יודע. תתמודד. אתה הדמות הכי, אתה הדמות הטובה פה. אני יודע, בגלל זה אני מדבר out of character. מודד, יאללה, אנחנו מחכים לסוף תורו של ערן. כן, רגע. כמו ויגלי קריסטל גולם, נראה לי שהקריסטלים שלו לא משהו. זהו, הקריסטל אמור לסיים את אותו. אבל יש עוד אלה בלי שנראים. הקריסטל אמור להיות יותר יציב. היא אמר לך את זה. הוא is a little bit wiggly. He's a wiggly wiggly one. Wiggly wiggly, timey limey. אוקיי, הוא מסיים בתוך אדון, אז הוא יגלגל constitution save. ויחטוף חצי נזק. קיל דמול. אני רוצה לומר שהמיקום של אדון נפלא בעיניי שחר. וזה הכל. עכשיו תורה בריל. אוקיי. לגמרי. מה נלך? כן, מה שהוא אמר, הוא אמר לה לתקוף את זה. אמר לך לתקוף את זה. כלב טוב. כלב מאוד טקטי. כלב מאוד מאוד טקטי, כן. כלב טקטי. כלב טקטי, כן. אני חושבתי שמלודי היא... אין בזה את הנזק אש. אני מצטער. הוא לחצתי שיפט. הוא כנראה שלא. אז תלחצי... דמג' פסט או עושה את ה... דמג'? שאלה אם זה עדיין יעשה את זה בתור קריטי, ערן. בלה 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 בלה. עכשיו תזרקי עוד שתי קוביות. או שתגלגל שתי די 6 פלוס 12 וזהו. כן. פלוס 12. כי זה קריט, קריט פה. רגע, עשית 31 נזק לאנרידבל. ואת רוצה לעשות עוד 12 ועוד 2d6. כן. כן. רגע, זה לא כלל את ה-12 של הקריטי. נכון, זה לא כלל את הקריטי. זה אמור להיות 2d6 ועוד 24. זה מה שחסר פה. רגע, מה עם הקוביה של הנזק? He's dead. He's dead. יופי, 2d6 פלוס 24 היה מספיק כדי להרוג אותו, כי היה לו 18 HP. מאוד שמחים. אני נחמד. את תמיד יכולה לשלוף פשוט מהחגורה, לעזוב יד אחת מה... חרב ולשלוף את הפטיש אם את לא רוצה ללכת. השארתי אותו פה על הרצפה, אבל אני יכולה להרים את זה. השארת אותו על הרצפה? אז תפעלה לשלוף ולשים אותו בחגורה, ערן אמר שזה בסדר פה. כן, למה השארת אותו על הרצפה? לא רציתי להשתמש באקשן או בונוס אקשן כדי לשים אותו בחגורה קודם. זה לא בונוס אקשן, ערן אמר שזה אובג'קט אינטראקשן להחליף. זהו, החלפת ציוד אחד זה נחשב אובג'קט אינטראקשן. אוקיי, טוב, בכל מקרה, יש לך 70 תנועה בכל מקרה, אתה יודעת. את יכולה להרים את הפטיש ולזרוק אותו פעמיים על מישהו. אני אזרוק אותו על החבר הגדול שלנו, הקריסטל גולם. את יכולה ללכת אליו, לתקוף אותו וללכת לאחור. להיכנס לדון? כן, כל עוד לא מסיימת את התור שם, את בסדר. זה לא הלכה של שיר, זה הלכה של רגנר. הם פועלים טיפה שונה. אה, אז אני יכולה להיכנס עם החרב? כן. פשוט ללכת, צריכה לצאת, לצאת. אם את רוצה. ולתקוף עוד פעמיים. סבבה. אל תשכחי שיפט. רק שיפט. את צריכה. שיפט? כן. או, הוסיפת. נייס. אין, בגלל זה לתת לברברי הייט זה מדהים. כן, זה תמיד נחמד. לתת לו הולי ופן זה הרבה יותר נפלא, אבל... בסדר, אבל... אז כשאבריל נע לאחור, וואן סלאם. אז יש לו יתרון, לא נורא. אוי לא. אוי לא. אוי, שש נזק. מה נעשה עם זה? כן, אז זהו, נתן סליחה, אבריל פונה ללכת ופתאום כזה, אתם רואים את הגולם הגדול כזה, קרח לתוך הצד שלה וכזה, אהו. כן, פגעת בי, חצוף. קוואד מכה לנו בכולם באוזניים כשהוא פוגע בקריסטל רועש במיוחד. אוקיי, הוא עדיין פלנקינג, סבבה. כן, שיר לא זזה בגלל זה.
אז הוא יעשה אחד עליו. נראה לי הוא מת. אפשר לוותר על זה. כן, לא נראה לי ש... טוב, איך לכל אחות אתם? מה, הורדת את, את הקריטי השני שהיה על הגולם, או שזה היה בטעות? לא, זה חסי על הדמג'. אוקיי. כן, זה לגמרי מספיק. כאילו... לא אתה. רן. מה? לא נראה לי שליצור הזה, לא משנה כמה טוואד היה מגלגל, היה נשאר מספיק חיים. זה 19 הבונוס בלבד, לפני הקוביות. כן. לפני הקוביות ולפני הבונוס. ואז הוא יעשה את השני על... הגולם, למרות שאני חושב שבזה הוא לא פלנקינג. לא נורא. אני יכול לעשות צעד אחד ולקבל פלנקינג, מותר לזוז במתקפות פה. נכון, זה הוא לא צריך, רק אם הוא לא מסיים שם. אז... אחד... ועוד אחד. אז זה זה פה. בוא נמחוק את זה שכבר לא משחק ואת זה שכבר לא משחק and next הוא כן משחק very toxic one ויש לו מספיק תנועה להגיע לאבריל להגיע לאבריל ולתקוף או להגיע לאבריל? אוי זה היה קריטי בסדר, זה לא נורא. זו אבריל, יש לה מספיק חיים, 24. אוקיי, אבל די. למה קריטי אחרי קריטי? ערן, אני לא מלומד, לא הולכים עליי. אבל למה קריטי? לא, ערן, ערן, עדיין ברקלס. נכון. זה עדיין לא סביר, ואתה מסכים איתנו. אבל... ביתרון זה בסדר, אבל אפשר לגלגל 10 ביתרון. גלגלתי כבר 4 ו-4 ביתרון. Get off my back. אני גלגלתי 1 ו-1, מתי? זה שבוע שעבר? באמת, טוב, בסדר. טוב, אבא רוס. כלב טקטי. נהדר, אז אני אלך... אוקיי, קודם כל אני אזיז את קביל לאיפה שאני הייתי, אחר כך אני אלך לפה. רגע, אתה לא אף איתו למעלה? אני אתן לו את המטטה. הבנתי. אני נותן לו את המטטה, אני הולך לפה, אני עומד מולם, אני אומר להם fuck you ואני הופך לי, ואני עושה פולימורף על עצמי בשביל להפוך לברונטוזאורוס. אוקיי, אתה זוכר שאירן אומר שאתה צריך ספלסות ברמה מספיק גבוהה בשביל ה-CR, כן? כמה זה ברונטוזאורוס? ברונטוזאורוס הוא לבל 5, אז לבל 5. שנייה, אין לי ברונטו מוכן. אירן? איך אין לך ברונטו מוכן? כי לא הזהרתם אותי. אני מזכיר לך, אלון, שאתה צריך לשמור ריכוז בתור ברונטוזאור. זה לא... זה הבעיה הכי גדולה. ממש. לא, זה בעיה יחסית גדולה, אין לו בונוס סופר גבוה. יש לו פרופס... רגע, אתה... נכון, אתה עדיין בריכוז. לקון? על מה אתה מדבר? רגע, ערן, זה לא מפסיק... האם זה מפסיק לו את הריכוז? את הריקוד? כן, אין לברונטוזאור פיצ'ר של ריקוד. לא, בבקשה אין לו פיצ'ר של ריקוד, אבל זה לא הבעיה, לא משנה, יש לו פלוס 6, סך הכל בסדר. רגע, רגע, ברונטוזאור. אם אתה מחשיב פלוס 6 כסביר, אז סבבה. יש פלוס 6 סביר, לא מדהים, זה סביר. תן לי רגע למצוא ברונטו. כן, שיר אומרת מהר, היא צועקת לבחור פה כשרואה את נבורס משתנה, אם יש מישהו שגם איתך רוצה להפסיק, אתה מוזמן לומר לנו בזה הרגע. שנייה, vision, vision, resources, בלה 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 בלה, אוקיי. היי, when the bronto come to play. Yes, when the brontos come. אני גם אשמור את הברונטו בצד, אוקיי. אתה רוצה לעשות פולימורף ברונטוזאורוס, שהוא אגב CR 5, אתה צריך לבל ספציפית דרגה 5. הוצאתי לבל. זה מה שכתוב שהוא עשה. And פולימורף! לופ. יופ. You know things get serious. אני מניח שהוא מספיק גדול כדי שיהיו יצורים מתחתיו. לא, הוא דוחף את כולכם הצידה.
אני רוצה כאילו להיות במצב על הגולם? לא על הגולם, אני רוצה להיות בזווית ככה שאני דואג שאני חוסם אותה מלעבור. הוא רוצה לחסום את המסלול, הבנו. בדיוק, זה התוכנית, אני לא רוצה שהם יקיפו אותנו לחלוטין, אז אני חוסם אותה מלעבור ויש בו... אוקיי, עוד משהו? קביל, אף, נהדר. זהו, לא, אני לא יכול לעשות יותר כלום. אל תשכח שלקבל יש מטטה כזה שיוכל לעוף איראן. כן. שכאילו, עוף למקום בטוח. בוא נראה. ביג שייני ברונטוזאוס. אז מה שהם יעשו... זה... ברונטו בלי ברונטו. וואו. אברוס, עכשיו... לא, עכשיו לאברוס יש כמות חיים כמו של גמד. הכנס, כן. לא נושא צריך זה להיות... הוא ינוע לכאן ו... הוא ידבר ידבר והוא יעשה מיסטי סטפ אני תטווח, אחלה, לכאן וינוע לכאן כן שיר קוראת לבחור שאמר את זה תגיד לכל מי שאיתך שירים את היד שלו רגע למעלה כדי שהוא לא ימח אותם כן, אז בגלל שלשיר יש טונגס, אז אתם רואים את המרים את היד. יופי, אז נפלא. מי שמרים את היד, מבחינתנו הוא בטוח, היא אומרת לכולם, בקשר הטלפתי, תזכרו. ואז נצטרך לשאול את איראן, האם מישהו נוסף מרים את היד? כי הוא אמר וי, אז אנחנו לא יודעים בדיוק מי זה וי. אתה מבין, איראן? אני חושב שאתם יכולים להסיק מסקנות, אבל מה שתגיד. כאילו מי שבא מ... מה? מי שבא מדרום? אולי מישהו יותר חכם משיר ומברונטוזאור יבין. אוקיי, זה התנועה ובונוס אקשן הוא יכול להרביץ. זה עושה ככה. אין לו משהו מעניין אחר. אז אחד, שתיים. נפלא. רגע, למה זה לא עושה כלום? האם יש לו אימיוניטיז? נהיה, יכול להיות שהחרב לא מוגדרת כמו שצריך. No, it is not. אז... נשכח מזה. סורד. סורד. או. נראה לי שהגלמים גם חסינים לפסייקיק כמו שלמדנו לפני. רגנר. אוקיי. בואו נראה... מה שאני אעשה זה את הדבר הבא. רגע, איפה הסימון? אני אעשה את הספירט של וויפן. ספירט של וויפן. ספירט של וויפן. לטס גו! פוף! נו! אוקיי. אתה צריך גם להזות לאחד לכיוון יותר הגולם. Fair enough. טוב, בוא נעשה עליו את זה. לא רע. עשית inflict wounds לגולם. כן. I guess that works. טוב, שיר תשתמש בחצי מהתנועה שלה כדי לעשות מאונט לזנב של אברוס. והיא תגיד לו טלפתית, הזנב אליי, הזנב אליי, הזנב אליי. שו. זה כזה, you might feel a tug. You might feel a small tug. כן, ומשם כשהיא עושה, יושבת על הזנב שלו, היא מכוונת על הגולם ו... תירה עליו, כדי לדחוף אותו חזרה לאחור. אוקיי. אז שנייה.
That's a big miss. רגנר, תפסיק לחסום לי את הקסמים. That's a miss. תפסיק... שיר, תפסיקי להאשים אותי בזה שאת גרועה. קחי אחריות. עשר לאחור, והיא תעשה קוויקן כדי לוודא שהגולם הזה לא יזכה... לא, האמת היא לא תעשה קוויקן, כי הגולם הזה כן... היא תעשה קוויקן כדי לתקוף את הגולם השני. אוקיי. כן, בוא נתקוף אותו. אחת, שתיים, שלוש. אוקיי. והיא תגיד שוב לבחור, מה עם השניים שמצפוני? הם סבבה או לא? אין אף אחד מצפון, אולי הגולם שלנו. לא, כאילו זה וזה. מדרום. הם מדרום, מדרומי, כן. כן, הם איתי. צפון. הם איתך, יופי, אבל עושה אותם. זה שלהם, מה אתה יגיד? זה ערביף מי, יופי. אברוס, לא למוח אותם. את הגלמים, לא את שתוקפים אותנו. Sure, no problem. תסיים את זה. אוקיי. היא תגיד את זה גם בטלפתי, לא לתקוף אותם, את הגלמים שתוקפים אותנו רק. לכולם. אוקיי. יאללה. או! הוא פגע! הוא עוד עשה כמות מכובדת של נזק. אדון כנראה יסיים את הגולם הזה. כן, בואו נראה אם הוא יכול לשבור את רגנר קודם. הוא צריך קריטי כדי לשבור לו ריכוז. ורגנר לא חוטף נזק קריטי עם מתקפות קריטיות. רגנר הוא דמות נוראית. When you're right, you're right. מגיע לקונסנטריישן בשביל המערכת, שחר, קדימה, נו, מהר. פיין, נו. Just click save constitution, that's it! פיין, ערן, אתה צריך אבל למצוא דרך להיפטר מהדבר הזה. טוב. save con. הצלחתי, וואו! ועוד אחד. שמחתי. אני חושב שלא משנה מה, גם אם הוא מצליח, זה הורג אותו. קול, אם אתה רוצה אני אגלגל. בגדול, אם אתה מגלגל פחות, אם אתה מגלגל פחות משמונה והוא מציל, לא הרגת אותו. הוא מת. הוא מת. הוא מת. He's gone! הנה הבחורים שלא צריך לתקוף אותם. אז השאלה אם אברוס נותן לו לעבור? שור, לא אויב. אז הוא ינוע לכאן. יש להם מיסטיסטפ, באתי לומר, האם הוא מבין למה הוא נכנס? כן, אני חושב שכן. יופי. למה זה out of range? פה, אתה פוגע בו עדיין, נו באמת. ווריור יעשה מה שווריור יודע לעשות. לכתי. מאוד. יפה. never fail to fail. כן. אבל זה ינוע לכאן. אליי? כן. מדוע? מה עשיתי לי? ונראה לי שהדבר הכי מגניב שהוא יכול לעשות זה... סלטה? מה? סלטה? לא. אוף. לא, בוא לא נעשה זה כנראה לא הצליח. אתה מניח שהבחורים יודעים איך הגלמים שלהם פועלים? כן. הבנתי אותך. Do it at second, no, at first level. Do it. צ'ום, זה הגלגול של כל השלושה? חמש? או שזה סך? לא, זה רק אחד. אוקיי, סבבה. כי זה אפשרי וזה הפתיע אותי.
או, או, גלגולים טובים. הוא מצטרף אלינו? כן, שיר אומרה לכם, אל תתקפו את הבחורים שבאים עכשיו מדרום. אה, אבל לא ידעתי שהם ילחמו גם לטובתנו, שאולי הם פשוט... ו... כשהוא זז, תור אבריל. טוב. בוא נלך אליו. תקפת שוב ברקלס. אמא. בואו. 3. קילינג משין, זה היה ברברי. נברח ממנו, נברח. כן, אתה כפה בטון אותי אבל. זה סבבה. שור. זה לא יעשה להרבה נזק כנראה, והוא יתקוף את כל האחרים בחיסרון. עדיף שתבחי עוד יותר רחוק, כדי שהוא לא יעשה לך טרגט בכלל. יש מספיק מקום לעבור. אני לא יכולה ללכת עוד אמת שלך. יש לך 70 מובמנט. יש עלייך הייסט. זה למה זה עדיין ירוק. מעלה את התנועה שלי. יש לך עוד 30. פה. את לא יכולה להיכנס לאחד מתחת, יכולה... כן, שם. אבריל כזה, שיא, יא, ביפ ביפ. רגע, איזזר, אז אתה כבר פוטונטי. כן. טוב. It will be fine. It will be fine, don't you worry. Will it be fine? Yes, it's fine. רגע, לא פעלתי. יש טרגנר לידה לרפא אותה. שימה רגע. טוב שיש כהן ברקע. טוב שיש קלריק בחיים. יפה. בוא נראה אם סמוד יכול לחסות את המרחק הזה. כן, הוא כן. אז אתם רואים אותו כזה, והוא ירביס לו פעם אחת. הוא פגע, אני לא מאמין, כפיים. ובגלל שהוא הסתער, זה עוד 5 נזק. דצ'ארג'ינג פואד. צדקתם, היה שווה להביא אותו איתנו. טוואד פוגע, הבעיה הייתה... לא, טוואד פוגע, קווי לא פוגע. קוסם שאנחנו הצלנו. נכון, הקביל הזה, הוא הבעיה. טוואד פגע כמעט תמיד. בואו נגלגל קוף 2. טוואד עשה כמות פסיכית של נזק קריטי גם. נכון, נכון, אל תשכח שאתה צריך לתקוף בחיסרון, ערן. לא משנה, פספסת. לתקוף את מי בחיסרון? את כל מי שהוא לא אבריל. Did you do the same? זה על הרייג' הזה. היא ברייג' עדיין. זה הראשון שהיא פוגעת בו פשוט, זה הפעם הראשונה שזה רלוונטי. זה... כדאי להזכיר דברים כאלה. כן, זה כאילו... קורדינוזאור. אתה יכול ללכת למרוח את הגולם? אני יכול, הבעיה ש... הם לא יחסמו לך את הדרך, תאמין לי. כן, זה כזה. כמה הליכה יש ל... כשדרקון רוצה דרקון, כשדינוזאור רוצה... מה הספיט של בורונטו? אתה יכול לפתוח את דף הדמות, לא? פרדיפיט. ויש לך חתיכת ריץ', תראה מה הריץ' שלך. יש לך 20 פיט, ריץ'. כן, אני פשוט רק... טוב, אני רוצה פשוט לא לסיים את התור בדבר הזה. למה? מה אכפת לך? אתה ברונטו. אוקיי, בוא נגיד את זה ככה, אין שם אויבים, אפשר לבקש מרגנר להפסיק את הריכוז שלוש תורות לפני מה שאתה איש אמור להתגונן. לא, כי הוא הולך להעביר את זה לכאן, אבל חוץ מזה אתה ברונטו, מה אכפת לך מ-4D10, יא פחדן. אז אני אלך לפה. אתה לא שומר את הפרונטו. הבעיה שאני מפחד לאבד ריכוז, זה לא הבעיה של זה, זה בעיה של ריכוז. לברונטו יש מלא חיים, קח את הריכוז. לא, אבל ריכוז נשמה. אני אומר, לא, יש לו פלוס 6 לקון, אני אומר. אתה יודע כמה פעמים אנחנו גלגלנו 1 כשיש פלוס 8 לריכוז? זה נכון. בסדר, קחו את הריסק, זה לא כזה זה. תחיו על הקצה. אני לא יכול להזיז אותו, את ברונטי. מה? או שאתה יכול. אני לא מצליח להזיז את ברונטי. אתה לא נראה לי בכלי הנכון. יכול להיות. הופ, הנה הוא. אוקיי. וואו, זה...
הוא מסיבי. הוא מסיבי, כן. אני פשוט תגיד לך פה. וואו! קצת יותר אחורה רגע. אני אוהב את זה שהוא עושה ריברס, כאילו. ביפ, ביפ. איפה הדף דמון של הדבר הזה? Heavy Bronto is moving. הוא נמצא שם, אתה יכול להגיע אליו. זה הדמון שלך עכשיו. כשברונטו זה... אתה עכשיו ברונטו זארוס. לא, דווקא... אלון, תשאיר אותו ברוורס, אתה אמור לעשות מכה עם הטל. כן, שיר מחזיקה ממש חזק בחלק יותר גבוה של הזנב בזמן שאתה מעיף. אוקיי, אבל אני כן אגיד שהוא נדחף הצידה, והוא נדחף הצידה, וגם רגנר לא יכול לעמוד שם. רגנר יכול, הוא גמד, הוא פשוט ככה מתחת לברונטו. אה, וואו, זה היה קריטי. אני לא חושב שהוא שרד, ערן. וויט, וואט? ברונטו עושה 6d8 פלוס 5 נזק במתקפה, זה עוד 48 נזק בקריטי. רגע, למה הוא לא... הוא שרד, לא? למה הוא לא הוריד את הנזק? אה, אז... שאלה טובה, ערן. כן, חשבתי שהוא אמור לעשות זה אוטומטי. So, give me the freaking damage. Give me. שיר בגדול עדיין נמצאת עליו, אז... Okay, I'm going to do a quick refresh of this application. שיר אמורה להיות על הברונטו. זהו, אני חושב שהאפליקציה לא עומדת באוסמנס אוף ברונטו. בגדול, אם היית אומר שאתה הופך לברונטו, שיר הייתה שמה עליך הייסט לפני. לא קריטי. בסדר, היא תמיד יכולה לשים עליו הייסט עכשיו. לא, זה יוריד לאבריל תור. כן, כן, נכון לעכשיו זה אמור להיות בטוב. חשבתי שתוקפים אותנו גם מדרומה, כי לא היה ברור מי מצטרף. נכון לעכשיו, נכון לעכשיו ההייסט אמור להיגמר בסוף תורה של שיר בתור 14, בראונד 14, אז לא רוצים לבטל את זה מוקדם. אוקיי, you do the tail thing. No, I said do the tail thing. עשיתי אבל ממש יפה. אני יודע, אבל משום מה... מינוס 76. תודה. אנחנו יודעים שזה אוברקיל, אבל תודה ערן שעשית 76 בסמץ. ו... מה ברונדו עוד עושה? אין לו בונוס אקשן. כמה יש לי זה? מתקפה אחת. זהו, אתה לא יכול לעשות כלום. אני רוצה לנסות לצאת מהדבר הזה. אבל עשית 30. לא, לא. לפה 20 נראה לי, ונראה לי, אני יכול לנסות ללכת פה בין לבין לדברים האלה, כי אני ענק. חשבתי שעשית את כל ה-30, לא? לא, אני כאילו צריך להתקרב כל כך הרבה. אתה יכול לנוע עוד לכאן, זה 40 שלך. כן. אבל אז אתה דוחף אותו וזה... לא, לא, שים לב, הוא הלך קדימה ואחורה כי הוא לא הלך, כי הוא הלך יותר מדי בהתחלה. כן, הלכתי יותר מדי בהתחלה, אני לא צריך... איפה התחלת? התחלתי. הוא התחיל עם הגבול כאן, לא? כן. עוד אחד ימינה. לא? עוד אחד ימינה הוא היה. לא. אוקיי? לא. אוקיי. אוקיי. Reset movement. Reset. תגרור אותו, אל תעשה את הסרגל, זה מוזר עם יצורים גדולים. אז הלכת לכאן זה 25. אז אתה הולך לכאן זה 35, ואתה בחוץ. לא, אבל יש לו רק 30. כן. לא, 35. לא, יש לו 40. 40, אוקיי. אז זה כתב לנו לא נכון. כתב לא לא נכון. לא יודע, אני פותח דף מאוד כתוב 40. אוקיי, סבבה, שהיא רק אמורה להיות עליו, אז קוראו את שיר עליו. היא עשתה מאונט. יכול להיות שזה בגלל הפיצ'ר של הבלייטסונג. ערן, תוריד פה זה שתשים את שיר עליו. כן, רק 30, אוקיי. רבה, אז תזיז, יש לי עוד 5 פיט, אני יכול לסובב את עצמי גם שאני לא אהיה בתוך הדבר הזה. כן, למרות שאני חושב שאם אתה לא לפחות חצי בפנים. נה, לא, אמור למספיק, קובייה אחת בפנים, קובייה אחת בפנים אמורה להספיק. בואו נגיד את זה ככה. מספיק שקובייה אחת. זהו, אני בעד מספיק שקובייה אחת, כי זה ידפוק אותנו גם אחר כך. כמו שאמרתי, רגנר תמיד יכול בכל שלב, גם כשזה לא תורו לאבד ריכוז. שיר יכולה להפסיק להגיד לרגנר מה לעשות ולחטוף נזק של... תגלגל את ה-4D10 שלך כבר, נו. I will! 4D10. בכל מקרה עבור צריך קונסטיטושן סייב. 16 מנצח. נכון, זה 10 נזק.
ועכשיו הוא צריך קונסטיטושן בשביל הריכוז. נכון. אוקיי, תעבור 10 עם... תגיע ל-10. עם קונסטיטושן סייב. תעבור 9. אני מחכה לומר לשחר, אמרתי לך, בוא נראה כמה תגלגל. הנה, תגיד אמרתי לך. אמרתי לך. לא אמרתי לך שצריך לגלגל. זהו. שאלה למה אתה ממשיך להחזיק את הריכוז? כי אני הולך להשתמש בזה, שאלות נוספות. אוקיי. השאלה היא נשארו לנו אויבים. God damn it, אני צריך למצוא דרך לטפל בפרפורמנס אישי. שני אלה הם אויבים, לא? מי? איזה שניים? המורוניק וזה, והקריסטל גול. לא, איזה מורוניק? המורוניק... אני... לא, הוא איתנו המורוניק, והקריסטל, אנחנו לא יודעים, זה קריסטל, אמרו גולם שלנו, אז אנחנו לא יודעים, צריכים להסביר את עצמם. אתה יכול להעביר את זה רק עליו, אם אתה מסוגל. טוב, בוא נראה, הם עכשיו יסבירו לנו, כי זה עכשיו תורם. שנייה, אני נפטר מכל המתים, כי זה נראה לי יעזור. שור. בוא נקווה שהבחור מוכן להסביר את עצמו רגע לפני שנתחיל לפרק להם את הגולם, אם הוא שלהם. שזה, הם טענו משהו שדומה לכך שזה שלהם. נו! למה זה נתקע? למה אתם לא במיוט? אנחנו תמיד במיוט. למה אתה משתיק אותנו, ערן, אה? אתה יודע שזה לא נחמד להשתיק אנשים? תפסיקו לשלוח הצעות בוואטסאפ שאנחנו משחקים. אתה מדבר על הוואטסאפ. טוב, נתקע לי. זה בגלל הוואטסאפ. זה בטח בגלל הוואטסאפ. למרות שאין שום קשר. או, עזרנו. עזרנו? רגע ראיתי ביום שלך. אדיר, כלב טקטי. ותעיף את זה, ותעיף את זה, ו... זהו בינתיים. הבחור הזה, שאתם רואים, הוא מחזיק משהו נראה כמו קליימור, ענקית, מנצנצת, וברגע ברגע שהזנב של הברונדור פשוט סמאש מועך את הגולם לקיר, הוא כזה מסתכל על הדינוזאור כזה, ופשוט עושה סיוב אחד עם החרב, שינק מחזיר אותה לנדן בגב, ואז הוא עומד עם הידיים מאחורי הגב, ככה זה כמו חייל טוב, ומחכה. אוקיי. רגנר. אז אני חושב שזה אומר שנגמרו לנו האויבים. שיר אומר את בקשר הטלפתי. הגולם הזה גם? הוא רואה אותו, היה מחסל אותו. אם הוא היה גם, אם הוא לא היה שלהם. טוב. אני... I will lose concentration on dawn. אתה תמיד יכול להזיז את זה רחוק יותר מאיתנו ולשמור ריכוז לשני ראונדים אם משהו יקרה. אם אתה כל כך חשוב לך. אתה יכול להזיז את זה פשוט לתוך החדר יותר, וזהו. שור, אני אזיז את זה לתוך החדר. זה כי אין טעם לאבד ריכוז עד הרגע האחרון, אלא אם כן. אנחנו במאחות בתוך... אוקיי, אתה עושה עוד משהו? רק אני אזיז את הספירט... לא, ספירט שהוא אסטרנציה בונוס אקשן לזה. לא, לא עושה כלום. אוקיי. טוב, שיר יושבת, מתיישבת על הזנב שהרגע עף במהירות גבוהה והיא כמעט עפה ממנו. ואומרת, טוב, כן, אז אתם רוצים לדבר פה או שלקח אותנו למקום יותר נוח? זה שאם אתם רוצים או לא רוצים להמשיך את זה, אז זה שפה מסתכל על שיר וגם את החרב הארוכה שלו מכניס לנדן ואומר לך, אומר בקומן שכולם מבינים, המעבדה שלי פנויה,
יופי, נפלא, ושיר מחזירה את החרב שלה גם לנדן, והיא תגיד טלפשת לאברוס, אם נמאס לך להיות כזה גדול, אתה מוזמן לחזור, אני יודעת שקשה לך להבין עכשיו, כי אתה לא עם מוח של אברוס. הרגע, יש לך את האדבנד, הוא כן מבין, לא משנה. זה נשאב פנימה עם הפולימורף, הכל נכנס. נכון, לא משנה, אז אין לו את האדבנד, אנחנו צריכים להביא אדבנד נוסף ולשים לו על הראש פעם באק שהוא עושה פולימורף אחרי שהוא עושה. טוב, אז אברוס, אתה רוצה להפסיק להיות כזה? אתה רוצה להפסיק ריכוז? שאתה רוצה להיות ענק עדיין? בוא נשאר עם זה בינתיים, אני לא יודע איפה המעבדה, אבל אני יכול להסתובב. בסדר, אז שאומר, אתם מוזמנים לעלות עליו ונכווין אותו למעבדה, יש מספיק מקום לכולם. שור, אז אנחנו עולים עליו ורן שגר אותנו למעבדה. אנחנו רוצים להפסיק קומבטס, נכון חברים? יפ. שור. ערן, האם הם לא נלחמים בנו, אתה מוזמן להפסיק קומבטס? יופי. תפסיק את זה, תמשיך את זה. איזה נפלא. משאיר לך כשאבריל קודם כל תעלה על הברונטו לפני שתפסיק לה את ההייסט כדי שלא תיעצר באמצע טיפוס. כבר הורדתי את ההייסט. כן, טפס על ה... אני לא מצליחה לטפס על זה כי אני בתוך ה... כן, בסדר, אנחנו על הברונטו, זה נחשב... תגיד לי שאתה לא. אני אעלה. הוא מוביל אותך, מוביל אתכם לפחות על אותו מקום שבו ממנו הוא יצא. ושם הברונטו יצטרך להפסיק ריכוז. אנחנו על פוס דרך אגב. בוא באמת, אני משחק בפוס. בוא באמת נקח את כולם לשם, ואברוס יחליט לבד מה הוא כן או לא רוצה לעשות. אוקיי, אז אנחנו צריכים לעבור במסדרון. כן, אתה יכול לעשות סקוויזינג בגדול, לא? לא, זה מסדרון למדיום, אתה קולוסול, אתה לא יכול. פליז, פליז דו את. לא, לא, רגע, הוא קולוסול. אני לא חושב שהוא מסוגל, ערן. פליז דו את. יותר משני סיידס קטגוריז דאונד. פליז טריי דו את. רגע. כן, הם... זה שדיבר לכם בקומון, ממשיך ראשון, פה, ונכנס לאיזשהו חדר פה מצד שמאל. כן, שיר תקפוץ מה... תחליק מהזנב של אברוס כדי להמשיך. זה כאילו פה קרוב? כן. אז אני יכול להכניס רק את הראש ולשמוע, אני לא באמת צריך להפסיק את הזה. אתה אינטליגנציה של ברונטו, אתה לא תבין הכל. הם ייכנסו לפני שדינוזאור עצום נדחף במסדרון. יאללה. שיר נכנסת. ובינתיים היא תביט על החדר, אז מה שנחכה שכולם ייכנסו, כדי שלרן יחכה שכולם ייכנסו לפני שהוא מסביר ומתאר. בסדר, סומך עליכם שאתם תבינו מה אתם רוצים לעשות. רגנר ואבריל שנכנסים גם? חדור לא נכון. איבדתי את אבריל. אבריל בלעה אותה האדמה. תפאר האדמה הצפיעה ואבריל תיאמן. ואני חושב שבשלב הזה כבר אין דורן. כן, אין דורן. אז הייתה זריחה יפה. לכל דורן יש מוצאי דורן. כל זריחה יש קיים כבר, דון זה זריחה. כל דון יש... יש סנסט, יש דאסק. אבל דון אבד דאסק. כן, אז כולם נכנסים לתוך המסדרון, שהוא 10 פיט על 10 פיט, נוח לכם, ואז ברונטו זה רק כזה... לא, הוא לא מנסה לי. רגע, הם נכנסים, כמה אני צריך להיכנס? חשבתי שזה פה בדלת ליד, אם לא אז אני... כן, זה פה בדלת ליד. אני... הבנתי, לא, אני אחזור. אז כזה... נתקע בתוך המסדרון, הוא יחסית שר וארוך, אז הוא לא תקוע לחלוטין, אבל הוא סקוויזינג כזה. והצלדים שלך משפשפים את הקירות. אוקיי, אבל אני כן רואה ושומע. כן, שאלה כמה אתה מבין. אינטליגנציה של ברונטוזאור. כן, לא באמת. איי איי איי, כך איבדנו את היצור החכם ביותר בקבוצה. טוב, תחזיר אותי להיות אברוס. תחזיר ריברס פולימורף. אמור להיות לך למעלה בדף הדמות. היית יכול להישאר ככה, זה משעשע. אלון. פאקינג שיט. אוקיי. שמענו את הדבר הבעייתי, יאללה. רגע. שיהיה יותר נוח. אוקיי, עומדים פה שלושה גיף, הם לא נראים לכם שונה
מכל גיף אחר שאולי יצא לכם לראות עד עכשיו. חוץ מזה שהם נראים בדרגות שונות. יש לכם פה מישהו שנראה כמו לוחם פשוט, מישהו שהוא קצת יותר בכיר, וזה שדיבר אתכם בקומן נראה לבוש בבגדים יותר מפוארים, ויש לו גם את הפוקוס שלו. כן, יש פה גם את הגולם, למרות שהוא פחות או כרגע פשוט עומד ומסתכל ומפיק קצת אור, ומסביבכם אתם רואים מדפים עם ספרים, קריסטלים, כל מיני רכיבי קסם וגולגלות. של משהו מוכר? גלגלי סטרייט אינטליג'נס. ביתרון. אני גם מסתכל. Do you know what that is? No, you don't. זה משהו מוזר. הראש מאוד מאוד גדול, הקרניום מאוד מאוד גדול, העיניים יחסית קטנות, ומקדימה אין לסת. אין לסת תחתונה, וזה לא נראה כאילו זה יתפרק, זה נראה כאילו זה המצב הטבעי של הגולגולת. רגנר יתקדם קדימה וישאל, למה תקפתם אותנו? אני לא תקפתי אתכם. השפוטים של אלצ'איה תקפו אתכם. אני ניסיתי לעזור ברגע שהודיעו לי על זה. אלצ'איה. מי זה אלצ'איה? אלצ'איה היא המפקדת של האזור הזה. מה של האזור? היא המפקדת של המושבה הזאת, אני הסגן שלה. אבל אם אתם פה, אוסף של פותרי בעיות חיצוניים, אולי תוכלו לעזור לכולנו. מסיבה. אנחנו מאוד אוהבים לעזור. ולפתור בעיות. ולקבל תשלום על זה. הוא מסתכל על השיר, כן, ציפיתי לזה. יופי, ומה זה הגולגלות האלה של מה זה? אליטידים. יצא לכם לפגוש? פגשנו אחד וראינו אחר. אז אתם בטוחים, בטוח מבינים כמה יחסה היצורים האלו. אחד מהם דיבר איתנו האמת, אבל כן. איך קוראים לך? השם שלי הוא אורלון. ובכן אורלון, אני מקווה שאתה יודע כמה אתם ברי מזל. אם היינו חבורה קצת יותר לוחמנית ופחות צלחנית, לא היינו מושאירים אחד מכם. זה לא מה שאתם... אולי זה... רגנר, לא הזמן לפעולה אלימה, אתה שומע בראש. אני רק אומר את זה כדי ש... אולי לאבא אתם תחשבו על לדבר לפני שאתם תוקפים נשים שאתם לא יודעים מי הם. רגנר, בוא תשמור אתה עם הייעוץ שלך, אתה יותר טוב לייעץ למלכה. אני חושב... כן, זה יכול ללכת. זה השיר אומרת את החלק הזה בכל, אתה יותר טוב בלייעץ למלכה, תן לי לדבר איתם. שיר, עם כל הכבוד, אני לא עונה לפקודות ממך, ואני רשאי לדבר כרצוני. אבריל. משהו. תבקשי ממנו להפסיק לפעול בצורה כל כך אלימה. אני לא פעלתי... אני חושב שלא. אני פעלתי בצורה אלימה, אני בסך הכל יעצתי להם לחשוב שנית בפעם הבאה. בסדר. אוריון, תתעלם מצורת הדיבור שלו. מה אתה רוצה שנעשה? בוא נדון בזה. מה שאני מבקש מכם הוא מאוד מאוד פשוט. תעלו למעלה, תמצאו את אלצ'איה ותהרגו אותה. אם אפשר, עם כמה שפחות נזק היקפי, ועם כמה שפחות לעצבן את הדרקונים. איפה זה בדיוק למעלה? הוא פשוט מצביע ככה. אני אראה לכם את הדרך ברגע שתסכימו. אוקיי, אז אנחנו... מה שאולי יעניין אתכם זה שלאלצ'איה בכספת יש שני ספרים מאוד מאוד חשובים. אחד מהם... רגע...
כן. אחד מהם מסוגל להפוך, אחד מהם הוא מדריך לכוח, לתרגילי כוח קסומים, והשני עושה אותו דבר רק עם תרגילי תבונה. אוקיי. אוקיי, וואו. מנואל של סטרנק ואינטליג'נס. לא. כן. אינטליג'נס וויזדום. לא, סטרנק, הוא אמר כוח ותבונה. לא, תרגילי מחשבה קסומים. תרגילי כוח. אה, תרגילי כוח קסומים. סטרנק ואינטליג'נס. אחד לאבורוס, אחד לאבריל. זה מה שמצאנו. או, וואו. אוקיי, אבל בתור תנאי נוסף אני רוצה שתכווין אותנו גם למדרגות לירידה מהקומה הזו לקומה התחתונה. אם אתם רוצים לרדת לקומה התחתונה, פשוט תצאו מהדלת שלי שמאלה, תמשיכו עד איפה ששמרו הגלמים שכנראה שטיפלתם בהם, ומשם המערה למטה. אם אתם רוצים לעשות את זה עכשיו, אני לא אנטורטינה, אני פשוט מאוד אשמח אם תעזרו לנו. אני לא היחידים שסורד. המשימה שלך מעניינת, אנחנו גם רוצים לשאול אותך, בנוסף, אנחנו מכירים במבוך הזה הרבה מאוד שערים, עם סימנים שונים שאפשר לפתוח, שהיא עושה, איך קוראים לזה, מיינר אלוז'ן של השער ליד הדרקון הירוק עם החרב בראש. כמו לדוגמה השער הזה. כן. האם ראית שערים דומים כאלה בקומה שתוכל להכווין אותנו אליהם? היא יודעת שזה לא אותו שער, היא מדברת באופן כללי על שערים. כן, כן. זהו, רציתי להיות בטוח, כי גם מה שאני זוכר. לא רוצה לחשוף מידע שיש לנו פשוט. ותן לי רגע. שואלת בטלפתיה. מישהו מוכן ל... אתם רוצים את הפרס? אתם מעוניינים במשימת התנגשות למישהו שמערערת את חייהם? ואת חיינו, אז אני בעד. ואת חיינו, כן. כן, מסכימה. אוקיי, רק אל תשכחו, צריך לחסל אותה קודם ולנסות לא לפגוע בדרקונים. אז... שנייה. בקומה הזאת אין לנו את השערים של הלסטר, אבל... הלסטר בקומה? אבל בקומה שמתחת יש שניים. שאלה. האם אמרת שאתם ממישור אחר, נכון? אנחנו, אתם נמניח שאתם לא יודעים יותר מדי על ההיסטוריה והתרבות של הגיס. אז... אחד הכי שאני מגלגל כל פעם, אז לא. אנחנו במקור לא מהמישור הזה, לא. הבנתי. האם אם יוטל על הבנישמנט, אגב, בנישמנט הבנו אפשר להטיל כאן במבוך, הערת צעד ערן. בנישמנט עובד, כן. אוקיי, אז אם נגרש אותה פשוט בחזרה למישור שלה, האם זה בסדר גם? עדיף שלא, כי אז היא כנראה תמצא את דרכה חזרה אלינו, והמצב שלי יותר בעייתי. הבנתי. אם אתה רוצה לחסל אותה בכמה שפחות בעיות למי שמסביב. הוא מצביע ככה על הגיס שלידו. כפי שאולי ראיתם, רוב האנשים שלנו פה תומכים בפיקוד שלה, למרות האכזריות התבועה בו. הם לא ידעו יותר טוב עד שנראה להם בעצמנו. אם פשוט תתפרצו לחדרים איתם, אז הם כנראה ילחמו איתכם, כי זה הפקודות שלהם. אוקיי, זה פשוט מגיע ישירות אליה. למרות שחלקם, אם תנסו להקשיב, חלקם הם מורמרים, גם אם לא, אין להם את האומץ לעשות משהו. אוקיי, אז אנחנו מוכנים עכשיו? רגע, שנייה, בוא נדבר רגע על מי היא ומה היכולות שלה ונבין מה... כן, ממה צריך להיזהר, מה היא יודעת לעשות. כן, בוא נבין את זה. חוץ מזה אני עדיף שנעשה שורט רסט, כי אני רוצה לחדד את הסמכות שלי. כן, כן, שורט רסט זה תמיד רעיון טוב, צריך להתרפא. אז בוא נספר לנו מה היכולות שלה. אני מניח שהיא גם יודעת להשתגר כמוכם. שנייה.
מה שאומר שאי אפשר לעשות לה מיקרוגל. האם אתה יכול לשלוח לנו דף דמות שלה? לא. מה, אתה לא שומר סטטיסטיקות של כל האנשים שאתה עובד איתם? כן, אתה לא שומר את זה בדוח מסודר, במספרים, בסיכויי התקופה. כמה ככה להרוג אותה? מ-0 עד 24 חיים. וכמה נזק היא עושה? בממוצע. מה הבונוס שלה להתק? מה ה-AC שלה? מה הסיכוי שלה לפספס? מה הסיכוי שלה לפגוע? דבר איתנו במספרים. מה הסיכוי שלה להיפגע על ידי לוחם ממוצע כמוטואד? אוי ובוא איתכם. אנחנו רוצים רשימה של יכולותיה קסומות ושאינן קסומות. מה היא מיומנת? מבחינת קרב, לא אכפת לנו אם היא יודעת לשיר ולנגן באקורדיון. זה יכול להיות לחמוד. אין לך להשתמש בזה נגדה, אתה לא יודעת עדיין. על צ'איה היא אבירה ותיקה של המלחמות שלנו. היא לא כזאת מומחית בקסם כמוני, אבל כמובן ש... כמובן בעצות עצמו. לכל גיס יש יכולות לא בדיוק קסומות, אבל מיוחדות בפני עצמו. אוקיי, מה היכולת הקסומות שלכם? להשתגר, נכון? מיסי סטפ? בתגובה לזה הוא גם... רגע... באמת? כן, יש להם את זה. למה אתה אומר שאין להם את זה? מה, מייג'נד או מיסי סטפ? כן, הוא פשוט... אתה מסתכל על, על אחד מהארונות הספרים, שולח את היד שלו, אחד הספרים פשוט נשלף החוצה ואף לכיוונו הוא פשוט תופס אותו. אתה מסתכל על זה? כן. ואני אשמח גם בשביל הרצון הטוב לזרוק פנימה גם את זה. הוא פשוט פותח את הספר על דף, הקראי, לאף אחד זה לא אומר כלום, אבל אברוס מזה... יש לשיר טונגס. אבל לאף אחד זה לא אומר כלום, גם טונגס עוזר רק לדיבור, אבל אברוס מזהה ספר לחשים. אוקיי. Sweeting the deal. נשמע טוב. רק לדיבור, טוב. אוקיי, אברוס אומר לספר לחשים, אני אשמח. אבל כנראה שתרצו להיזהר מזולקארקס. זולקארקס. הדרקונית שלה. איזה סוג דרקונית זאת? מה הגודל שלה? והיא באה ממישור אחר. היא דרקונית יחסית צעירה, אבל בכל מקרה כדאי להיזהר. האם היא באה ממישור אחר? אנחנו צריכים לטפל בה? אנחנו צריכים לדאוג שהיא לא תיפגע? עדיף אם היא... אם היא תיפגע, אז אמא שלה תכעס, אבל זה משהו שאולי אני יכול לטפל. תשתדלו שלא. האם אפשר לסלק אותה מהמישור הזה? אני לא בטוח. אתה לא בטוח מאיפה היא מגיעה? לא. אוקיי, אבל עדיין שווה ניסיון לדעתי להוציא אותה מהקרב. כן, אנחנו צריכים לעשות לראות אם אנחנו יכולים להוציא אותה. יש לה יכולת להשתגר? לדרקונית? כן. בוא נראה מה אנחנו יודעים על דרקונית. אם היא לא יכולה להשתגר, אני פשוט יכול לעצור אותה ואת כל השאר הזמן תעשו פוקוס פייר על הבחורה. למיטב ידיעתי, אין לה את היכולת הזאת. נהדר. אז אני, אולי אני יכול לעצור אותה נפלא. ומתי לדעתך יהיה אפשר למצוא את השליטה שלכם פה לבד? לבד? זה יהיה קשה, זה יהיה קשה. מה, היא ישנה עם כולם ביחד בחדר? לא, יש לה מגורים משלה, אבל הדרקונית שלה הייתה כמעט כל הזמן. אוקיי, אז רק אותה ואת הדרקונית, בלי אף אחד אחר. אתם תצטרכו למצוא דרך זעירה פנימה. האם אחד מכם יוכל... האם מישהו מכם יוכל לקחת פיסת משי ולפרוס אותה בחדר בו היא נמצאת רק לבד או רק עם הדרקונית שלה? אני מסתכל עליך במבט שמנסה להבין מה את אומרת? שיר פורסת את הפורט... שיר מבקש את הפורטבל הול שתפרסו על האדמה רגע שיראה ואפשר... נכנסת לבפנים. אצל מי זה עכשיו? אצל אברוס. זו יבינה. אז אברוס פשוט פורס את זה על הרצפה. זהו, משטח שאפל של 10 פיט נפתח על הרצפה, וברגע שהוא שטוח לחלוטין, אז
נפתח פנימה הבאר הקטנה שלכם, כשהקצוות עדיין קצת מתנפנפים בחשיכה, וכזה. אפשר להעביר ככה את כולנו, ואז נוכל לתקוף אותה בהפתעה. הוא קורע ליד הדבר הזה, וכך מכניס ליד פנימה. מימד... רחב חוץ מימדי. מימד קייס. בדיוק. יש איזה שמות שונים, אבל כן. זה מאוד שימושי במיוחד למשימות כאלה. הוא אפילו אולי יקרא לזה a private mini manifold. כן. שור. אוקיי, אז אתה מבין, אתה שם את זה איפשהו. אנחנו יכולים לצאת בשעה מסוימת שאנחנו... ובואו, אנחנו... נמצאים איתה בחדר, לבד. או רק עם הדרקונית שלה. אתה יודע אם אפשר לתפוס אותה בשירותים, זה יהיה נוח. אני יכול לנסות לעשות... אני יכול לנסות לארגן את זה, אני קצת חושש שאם לא תבצעו את הפעולה הזאת בצורה מושלמת, אז הוא מסתכל על הפעילים איתו, מישהו מאיתנו עלול לסבול. בסדר, אנחנו לא מתכוונים להשאיר אותה בחיים, אל תדאג. אף אחד מכם לא יכול להיות בלתי נראה או משהו כזה? אתם לא יודעים מי הכניס את זה אליה? אתם לא יודעים מי הכניס, אתם לא יכולים לדעת איך נכנסנו אליה, אולי עשינו את הבלתי נראות ונכנסנו לחדר בדיה, לפני שהיא הייתה שם. יש לנו גם שיגורים, יש הרבה דרכים, היא לא יכולה בכלל. כן, אם אתם מביאים לי, האמת, תנו לי אזימות במרחק, אני יכולה לפעור חור בין ממדי ולהשתגר לשם עם אחד מאיתנו שיפתח את הבור. בדיוק, היא גם יכולה להשתגר לשם. ובתגובה לזה, אורלוק מסתובב ואומר, Yes, I know. יופי, יש מישהו שאחד מהם שיכול להפוך לבלתי נראה, זה נראה לי פתרון טוב יותר. כן, אבל אני חושב שאתם מסוגלים להבין למה אני לא נאות לסכן את עצמי בהקשר הזה. אם יגלו שזה באשמתי שזה קרה, המצב יהיה לי מאוד בעייתי אחר כך. אוקיי, אז אם נגיד לנו נאות, אף אחד לא יכול להאשים אותך שחקת הרפתקנים השתגרו לה לחדר. כן, תן לנו קורדינטות וזמן ומרחק למתי שתהיה לבד. שיר מסבירה לו על מה היא מדברת, בעיקרון מתארת לו דיימנשן דור, אבל בצורת הטלה שכנראה שונה לו לחלוטין. אבל הוא כנראה לזהות את הלחש, כי חבר שלו ניסה להשתמש בזה מול שיר מקודם. תן לי רגע לבחון את הנושא הזה. זה פעל בתוך בית הספר של אליסטר בין חדרים, לא בין קומות. כן, זה פועל בין חדרים. זו הייתה הגבלה. כן, זה פועל בין חדרים. אז אתם רואים אותו, הוא... תן לי רגע למדוד את זה. אירן, אתה לא צריך למדוד בדיוק, אתה צריך לומר כן, הוא יכול לומר לכם. לא, אני רוצה שהוא עושה את זה ככה. הוא ככה חושב על זה רגע, מסתכל על החדר, כזה עושה עם כזה... אני משער... שרגע שתגיעו לבסיס, אז בערך אורך החדר הזה, בדיוק אחורה, נמצא החדר שלה, פלוס מינוס. איפה זה הבסיס? כן. האם יש בינינו הסכם, אני אראה לכם. אנחנו רוצים לעשות את זה, נכון, כולם? כן. אבל יופי, אז כן, אבל שתראה לנו בקומה מתחת איפה השערים של אליסטר שהזכרת. אם אתם מתכוונים להמשיך לרדת למטה בכל מקרה, יש לנו חוליה שם שאולי גם תשמח לעזרתכם, והם יוכלו להגיד לכם איפה השערים. יופי, אז אני אצטרך אמצעי זיהוי אחרי שנסיים את המשימה פה כדי שלא יתקפו אותנו מיד. אני רק אגיד לכם ש למטה אתם כנראה תפגשו שתיים מהאנשים שלנו, יא וקלר, אני מכיר אותה, היא נאמנה אליי. לגבי לשיר, אני לא בטוח, כי אני קוראים לה לשיר, אני אתן לך את ה... יא וקלר ולשיר, תכתוב את זה, עשה טובה. תכתוב את זה בקומון, שכולם יכולו לקרוא. אני תקוע על גיף. שיר, אולי תדברים לשיר, יש לך כושר שכנוע. אם רק המלודיה שלי לא הייתה מתה הפעם.
אל תזכיר את זה לאברוס, הוא עדיין רוצה 10 גולד. אה כן, זה מזכיר לי, אני צריך שאברוס, אני צריכה שאברוס גם יסדר לי כזה. אה, ואני צריכה שימוש באחת מהאבנים שלך. היא מחווה לכיוון הדלת. כן. רגע, אנחנו רוצים שורט רסט. כן, כן, בוא, אני מניח שהיא לא בזה הרגע בחדר שלה לבד, נכון? אני לא יודע, אני בדרך כלל פה. אוקיי, אנחנו בכל מקרה צריכים לעשות שורט רסט, אז אולי אתה תברר איפה היא, מה קורה, ואנחנו בינתיים ננוח. או שעדיף לעשות את זה באמצע הלילה. זה תלוי בכם. אני חושב שקודם כל שורט רסט לא יזיק לאף אחד מאיתנו. כן, ננוח עכשיו ותברר לנו אם היא נמצאת בחדר לבד באמת או מתי אמורה להיות. יש לך מספיק אנשים שנאמנים לך. אוקיי, אז בהקשר הזה אנחנו צריכים לסיים, כי אני צריך לבדוק את כל שאר המקומות שיש במקום הזה. אוקיי, אז אפשר בינתיים לעשות שורט רסט או שזה לא בטוח שיהיה לך? לא, זה סבבה, פשוט רציתי להביא אתכם לחלק הבא, שזה מאוד מגניב. מגניב. מעולה, אז יאללה חברים, let's rest. שורט רסט. בואו נשתמש בקוביות של D8. רגע. לא עשיתי את רגע. טוב, שום דבר לא התחדש לי פה באמת. אתה יודע מה, אורי, הוא יכול ללכת לשעה הזאת ולסתור קצת למעלה, ואז הוא יחזור עם המידע שאני עוד לא יודע, ואז הוא יראה לכם איך מגיעים לשאר הבסיס. סבבה, בואו אז נעשה את זה פעם הבאה. לא, אני רוצה את הקליפהנגר המגניב. אתה רוצה שנשתגר לשם? כן. שור. יופי, אז שנשים את אבריל ושיר בחוץ, ששיר תשתגע יחד עם אבריל לשם, ואז שיר תפתח את הבור. היא תעשה קוויק אנד טלפורט. רגע, אתם דוחפים את כולם בתוך הבור? חוץ משיר ואבריל, כי שיר יכולה לשגר מישהו אחר חוץ ממנה, ושיר רוצה את האקשן לפתוח את הבור שכולם יכולו לצאת. לא נראה לי צריך לשחזר את הטונקס, רק צריך להיות מוכנים כולם לקפוץ לבור בשביל שיגור חזרה. אתה רוצה? אין לי בעיה, יש לי, כאילו לקחתי שתי קסמים רמה 3, רק להקריב אחד ולתת לך חזרה. לא נראה לי שלדון עם אנשים יעזור לנו. פשוט אולי להבין אותה. כן. אחרי שנהרוג אותה כנראה ירצו לתקוף אותם, זאת שהיא רוצה להשתגר חזרה. אחרי שמסיים את זה, ואז איתו לבוא לקחת מהכספת של הדברים. הרי שהוא יהיה בשלטון, אז. שור, למי שנשארו לחשים רמה 4, לא יזיקו לי כמה. שנייה, תן לי לבדוק בסק הסוכריות שלי. לא. אוקיי, אז ממשיכים? כן. שור, אברוס, אתה רוצה 20 גולד? כן. Take your blood gold. Enjoy it. My blood gold. You took my fucking... You blooded it. Yes. Fine, take your gold. You greedy bastard. Greedy bastard, you destroyed my beautiful owl magic. Yeah. Your owl was in the way. Your owl was in the way. Well, you can talk. טוב, אני כבר מוריד את המחיר של הלחשים. לחש רמה 4 זה dimension, לא 5, תזכור אלם. חשוב. איזה אבנט רצית, אלם? זה מאוחר יותר, זה לא יום אחר. אבן שיכולה להחזיק לחש רמה 1. כן, כדי שאברוס יוכל להטיל לתוך ה-Find Familiar ושתוכל להשתמש בזה. צריך לוודא שזה באמת פועל לאבנים, אני לא זוכר. אני יודע שאתה צריך לעשות להם הטיון ואז להטיל לתוכם לחש, ואז אתה יכול להשתמש בלחש הזה, כאילו. כן, זה בגדול, צריך לוודא. נוודא בזמן אחר. אז הוא מוביל אתכם בכמה מסדרונות לעוד דלת בישית מאוד מאוד גדולה, והוא מאיזשהו נרתיק מיוחד בחגורה שלו שולף מוט שחור מבריק, אפילו קצת מנצנץ, נראה כמו באמת צילינדר דק מושלם ככה גובה, ככה אורך, והוא פשוט נותן לו איתו מכה אחת לדלת, עדינה, והדלת נפתחת. פרק מגניב.
מזיז את כולנו או שאנחנו נזיז אחד אחד? תזיז אחד אחד. ונגיד אנחנו מעדיפים שקוויל יישאר איתך במקום בטוח לזמן שאנחנו עושים את המשימה. כן, אני מעדיף שקוויל יישאר. I can be useful. אתה יכול למות. Can you? קוויל, come on. אנחנו כאן כדי לשמור עליך, לא כדי שתמות לנו. אני אף אחד להגיד לך שאתה לא בחור נדר, אבל אנחנו לא יכולים שתבוא איתם. הוא יורד מהמטה ומשיט לך אותו בחזרה. Thank you. כן, ואז הוא הולך לפה, ואתם רואים פה למטה, בוא ניקח גם סוואד לפה, שער, המחשבה השנה שלכם זה עוד שער של הליסטר, הוא שיגר לנו, אבל לא. זה גם קשת אבן תקועה בקיר, אבל היא מלאה בגבישים נוצצים, ולידה יש מעמד קטן שבערך בגובה המותניים של רוב האנשים, כנראה חזה בשביל הגמדים, ויש בפנים, זה גם עשוי מאיזשהו גביש אדום, ובמרכז שלו יש חור מאוד מאוד מדויק, ואורלון ניגש לדבר הזה ותקיע עליכם מוכנים. אוקיי, איזה כיוון? ואמרת ושיר עושה את המרחק שהוא אמר והכיוון שהוא אמר להשתגר, אם זה מה שמתכוונת, מכניסה את כולם לבור. הוא לוקח את המטבות שלו, משחיל אותו לתוך העומק של הדבר הזה, של המעמד, זאת אומרת שהוא ככה פחות או יותר חצי בפנים, והשער מתחיל לזהור. שיר אומר, הבנתי אותך נכון, קודם, מכאן אני משתגרת אליה? מבפנים. מרגע שאני מיד בכניסה, כן? כן. יופי. אז יאללה, כנסו לבור. שור, יאללה בור. בוינג. יאללה, כל מי שהוא לא אבריל בבור. אני מקבלת את התיק של הבור. Did Ragnar just teleport? What? No. פשוט עמדת על הזה שלי. אוקיי, אז בשם הנוחות, כל מי שצריך להיות בבור הוא בבור, אבל אתם הולכים לתוך השער. ולא כולם עברו. כן, לא כולם עברו. נראה לי אם אתה עושה כמה דמויות אתה צריך לעשות אותם אחת אחת או משהו? כן, זה מציק. אז צ'ינק, נו, תזוז. רגנר עבר. ו... את אבריל. יאללה. כן. שיר מחזיקה את הכתף של אבריל ועושה קוויקן דיימנשן דור בדיוק לכיוון שהוא אמר. לא רציתם שתבדוק? חשבתי שהוא בדק במשך שעה שאנחנו. כן, זה, אמרתי, הוא חוזר עם המידע שאני עוד לא יודע. בסדר. נחכה שהוא יבדוק. אני אגיד לך את זה ככה, אירן. אם הוא יגיד עכשיו זה לא הזמן טוב, אנחנו נחכה עד שיהיה. אתם עכשיו סוג של צהריים מוקדמים. אנחנו מוכנים לחכות שעות עד שהיא תהיה בחדר לבד. אז אני רק אגיד, אתם מגיעים לפה, ואני רק אוסיף ש... כן, זה. אתם עושים לחדר מעגלי גדול. אתם יכולים לראות על הרצפה, יש פשוט מכוסה בשבבים קטנים ונוצצים. השער שמאחוריכם עדיין כזה זוהר באדום עד שעוברות כמה שניות והוא נחבא. וכן, אתם יכולים לראות במורד המסדרון מה שנראה כמו ערמת זהב ועוד משהו ממש קר כאן. כמו הבית. זאת אומרת, ממש קר, זאת אומרת אם אתם לא מאורגנים לזה אתם אולי תחטפו, תסבלו מזה. בסדר, השריון של שיר נוצר בשדופל, הוא נועד לקור רציני.
יש לו ריקודי חימום. הורדתי כבר מזמן את המחיר של וינטר קלוס מהמחירים של הציוד של שיר. אוקיי, מצוין. זה אמת, זה בעוד למשל באובסטקל קורס היה חם ויבש, רוב שאר המקומות שהייתם היה יחסית לח ואולי קצת קריר, פה זה מרגיש כאילו דחפו אתכם לפריזר. או, קר כאן יותר מבלב של דורגר. לא, זה מזכיר את התחושה כשקורית שאתה יושב לפיקניק ליד נהר הנשמות. למה את ממשיכה עם זה? זה מאוד משעשע שעכשיו אלון הוא ראש וידיים. כן, זה מאוד משעשע שלא רואים סלאב. אוקיי, זהו בינתיים. ואני חושב שאנחנו ניתן לאבריל את ההשראה על זה, because you found the dragon scales. מה זה היה? הדברים שעל הרצפה. נייס. אני צריך לזכור שאני צריך לשמור מספיק. זהו, אז לא משנה, לא ברור לאן בדיוק הגעתם, אבל בטוח שיש שם הרבה גיס והרבה דרקונים. והרבה זהב, או שזה אשליה. אם יש הרבה דרקונים, יש הרבה זהב. אתם תאלצו לבדוק את זה בעצמכם בפעם הבאה. האם אנחנו רוצים לחקור את זה, או האם אנחנו רוצים לעשות אססיניישן? אנחנו צריכים להחליט. Why not both? אנחנו עושים קודם אססיניישן. חפץ הקסם שווה. כן, חפץ הקסם שווה כנראה יותר מכל הזהב שיש פה. במיוחד שיש שניים מהם, אחד לאברי ואחד לאברוס. אבריל תוכל ברמה 20 להגיע ל-26 סטרנקף אם היא תרצה. כן. כי זה מעלה 2 מעל המקסימום שלך. עד ל-30. זה מעלה ב-2 וזה פותח את המקסימום בעוד 2. נכון. רגע. לא, אם אני משתמש בזה נגיד ולעלות מ-18 ל-20, אני לא יכול לקחת... אתה עדיין יכול לקחת עוד 2 נקודות כדי להגיע ל-22. כן. כן? כן. It's very nice. כן. רגע, בלי ההדבנד הוא ב-18? ב-17. אז אתה תצטרך... ברגע שתקרא את זה לא תצטרך את הסרט. זה גם נכון. תוכל להתחיל שירות הזכרה לקוסמים מתלמדים. ברגע שאני אשתמל בזה, ורמה הבאה רציתי לקחת זה... פרופישנסי בארקנה. יחד עם, כאילו, סקיל אקספרט ופרופישנסי בארקנה. אתה מדבר אקספרטיז? כן, אקספרטיז. זהו, אתה הייתי מסכחה, רגע, אתה לא מיומן כבר בארקנה? מיומן בארקנה, אקספרטיז בארקנה. ואז אין פלוס מטורף, ואז יעלה לי ל-20 זה, ואז אני אקח אינטליג'נס ל-2. אני שוקל רמה הבאה לקחת אולי איזה לחש רמה 5. אין איזה לשיר בספל סנונס שום לחש רמה 5 עדיין. יש שימושים, ילך קסם רמה 5, אף סוף. כאילו, ותילה לחשים רבה 5, רק לא נום. אוקיי, אז זהו לבינתיים. היה קצת הרבה קרב, אבל אני חושב שזה בסוף היה מעניין. בסוף היה מעניין, במיוחד עם מישהו שדיבר והבנו אותו. זהו, גם ניסיתי לעשות שגם הקרב יהיה מעניין, שהם לא יהיו בדיוק סתם ככה. זהו, אז עכשיו... אני עכשיו מקווה שאולי תעשו סטלס מישן כמו שצריך. תקשיב. באמת, סטלף מישן. אוקיי, אוקיי, אנחנו לא הולכים לעשות סטלף מישן, אנחנו הולכים לעשות את המקבילה של סקראי אנד די, רק שבמקום סקראי אנחנו משתמשים באינפורמנט. אינפורמר. אוקיי, ביי, אתה רואה, לפני שעושה לנו קופירייט סטרייק. לילה טוב. מבחינת יכולות אנחנו יודעים שהיא לא קוסמים גדולה, היא פשוט זה, יש לה כמה יכולות קסומות. ערן, אתה מודע לזה שמישהו שר שיר מוכר זה לא קופירייט, כי אנשים אשכרה עושים קאברים לשירים, זה מותר. אני לא יודע, זה עלול לקרות. שחר, תן לי להסביר לך. אוקיי, אם מישהו אומר עכשיו שיש בסרטון של ערן משהו שהוא קופירייט שבבעלותו, זה נחסם דבר ראשון לסרטון של ערן. אם ערן רוצה לפתוח את זה, הוא צריך ללכת לעורך דין כדי להגיש הוכחה שאין את הקופירייט בשיר. זה בדרך כלל נעשה יותר אוטומטי, וזה בדרך כלל פשוט עובר דרך יוטיוב, אבל זה עדיין
אבל כדי לבטל את זה, אתה צריך מסמכים משפטיים כדי להוכיח שזה לא. למה אתה מדבר שטויות מוחלטות, אני מצטער להגיד, אבל זה ממש לא נכון, יוטיוב לא מוריד סרטונים כל כך בקלות. הוא מוריד ממש בקלות, איך המושג קרה בקלות. הוא מוריד את זה בשנייה. כרגע כשאני, אוקיי, בדרך כלל כשאני מעלה סרטון, עד לאחרונה, זה היה פרטים של הסרטון, אתה רוצה להוסיף כל מיני כרטיסים לסרטון, מתי אתה רוצה שהוא יצא. עכשיו, הם בדרך הכניסו עוד טאב של האם הסרטון שלך עובר על איזשהו חוק, והם עושים את זה אוטומטית תוך כדי פרוססינג. אוקיי, שחר, אני אסביר לך, אתה מכיר את היוטיובר הכי גדול בעולם בשם פיודיפיי? עדיין? הוא הוציא שיר, כן כן הוא עדיין, הוא לא, יש כמה חברות שעקפו אותו, אבל הוא בגדול, מה שנקרא, הוציא שיר, והוא קיבל קופירייט שיר מחברה שהיא לא שייכת לו, על השיר שלו, בשמו, נאמר לו שפיודיפיי ישם לו קופירייט סטרייק על השיר שלו, יוטיוב פשוט, הוא שלח הודעה ליוטיוב, זה שיר שלי, אני לא ביקשתי את זה, תבטלו, הם ביקשו ממנו מסמכים משפחתיים מעורך דין, לשיר שהוא יצר, הוא אמר אין לי כוח לפנות לעורך דין. כי מה שקורה זה שאמן, אני לא יודע אם פיודיפיי עושה את זה, אבל בדרך כלל אמן עושה, מקליט שיר, ואז השיר עקרונית שייך לו, אבל תכלס בניהול הלייבל שלו, והלייבל מפעיל כל מיני חברות שמפעילות בוטים שעושים דברים אלה אוטומטית כל הזמן. בנוסף, יוטיוב מבטל לך, כאילו מוריד לך סרטון, יום הערכת האוטומט שלו מזהה קופירייט. ואז הוא מאפשר לך להשתיק את החלק אפילו. זהו, שכרגע הם לא עושים את זה, כרגע הם עושים לך את זה לפני שבכלל משחרר את הסרטון. כן, אבל המערכת האוטומטית היא יודעת לזהות, אני מניח חלק משיר, אם אתה אשכרה לוקח את השיר עצמו. לא, גם כשיש אנשים שרים ומזמזמים זה לפעמים קורה. אני לא חושב. כרגע זה קורה, זה טעות. כרגע זו טקטיקה מאוד פופולרית של שוטרים, כשמצלמים אותם עושים משהו לא בסדר, הם מפעילים שיר שהם יודעים שהוא קופירייט מהרדיו, אז גם אם זה איכות נוראית וברחוק, יוטיוב יקלוט את זה ויוריד את הסרטון. האמת שאני חושב שאיפה, טוב, זה... זה כמו שאמרת, זה כמו שדיברנו אז עם יואל על זה שעשה סטרים למשחק שלו. זה כל מה שאתה צריך, זה לשים חלק קטן מאוד של כמה שניות מהמוזיקה של מריו, נינטנדו עולים על זה ברגע. זהו, אני חושב ש... חמש שניות זה מספיק. מי אמר את זה? אם את לא רוצה שיתרסם סרטון סקס שלך, תמיד שימי שירי דיסני ברגע. כן. דרך אגב, משהו נוסף שחר, אם אתה מקבל 3 קופירייט סטרייק, מוחקים לך את הערוץ. כן. לגמרי, הכל. זהו, כרגע אני יודע שלמשל יוביסופט נורא נורא קטלניים לגבי זה, אז כשאני משחק אסאסינס קריד אני מוריד את המוזיקה לכמעט אפס. עדיין, אני חושב שאתם עושים את זה הרבה יותר מדי ביג דיל. הרבה חברות עושות קאברים, יש להקות שלמות שעושות קאברים של שירים והכל בסדר. חברה זה שונה מיוטיובר. מה זה משנה? לא. יש דברים שעושים... זה מאוד שונה. זה מאוד שונה. איכשהו, אין להם משהו, או לא יודע מה. אבל זה לא משנה, גם מישהו... ההבדל הגדול שלחברה יש צבא של עורך דין, לאדם פרטי אין, ויוטיוב לא תחכה לזה שתשלח תשובה מעורך דין לפני שהם ימחקו לך את הערוץ כי קיבלת 3 קופירייט סטרייק. ואז ייעלם לך כל פעם לתמיד. יש עכשיו ארגון מתנדב שכל מה שהוא עושה זה לעזור למפתחים צעירים וקטנים להילחם בפטנט טרולס, כי אלא אם כן אתה חברה ענקית, זה נורא נורא קשה. מה זה פטנט טרול? יש כל מיני חברות קש כאלו שקונות פטנטים, או איכשהו, בדרך כלל קונות פטנטים במבצע, למי שלא צריך, ואז הולכות לחפש כל מי שאולי איכשהו יכול לחשב כאילו עובר על הפטנט, וטובות לו את הצורה. זה מה שכל החברה עושה. כן, מישהו שבמקרה ישתמש בשורת קוד שנראית דומה מדי. ואז הם אומרים לו, לא, זה שלנו. לא רק קוד. או דין כדי להוכיח שזה לא. שיטות, מכונות, הכל. אני סתם הבאתי דוגמה. כן, אבל הדוגמה הזאת לא נכונה.
ויש גם כל מיני, גם כל מיני ארגונים שאני שמע, בעיקר מדענים שפיתחו משהו בתוקף האוניברסיטה, שהם יוצרים חברה ומאגדים את כל הפטנטים שלהם ורושמים אותם בכוונה לא לאכוף אותם, אלא כדי שאף אחד אחר לא יוכל לגנוב אותם ושאנשים יוכלו להשתמש בהם. אתה עדיין צריך עורך דין כדי שלא ימנעו את זה, כי עדיין עם השיר של פיודיפיי הוא שחרר הודעה רשמית לכולם של זה פתוח לכל מי שרוצה להשתמש, ועדיין יש חברות קש שלא קשורות אליו שמורידות סרטונים. זהו, זה תלוי מה עושה. תלוי מה עושה. הן תופרות את הכסף. תלוי מה עושה. למשל, למשל, אני יודע שהאריס הלר הוא בכוונה מייצר מוזיקה שהיא safe for streaming, ומה שהוא עושה זה כל מה שיש לו אלבום חדש או אוסף אלבומים חדשים, הוא שולח, הוא אומר שהוא שולח את הכל ליוטיוב, לספוטיפיי, whatever, לכל מי שצריך, לטוויץ', כדי שידעו אלו don't copyright strike them. בכל מקרה, ההתנהלות... זה עם הדיון המעניין הזה. כן, הדיון הזה מאוד היה מעניין. שחר, אנחנו מקווים שלמדת משהו, על כך שחברות גדולות אכפת להן מחברות גדולות, ולא מהאדם הקטן, כי זה הכסף שלהם. ובזאת אנחנו נסיים. אני עדיין חושב שאתם קצת אובר-ריאקטינג, אבל אוקיי. בתור יצא תוכן קטן? לא. לילה טוב. לילה טוב. ערן חי את זה, ואני מכיר אנשים שחיים את זה, אבל מספיק סובלים מזה. כן, אני יודע.